בוקר טוב עם ישראל היקר, בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, בוקר טוב ארז צדוק שנמצא כאן לצידי באולפנינו בקריות, בוקר טוב. בוקר אור בועז, בוקר אור. אתמול היית בחרמון ראיתי, היה תענוג, לא? תענוג בועז, איזה כיף. קודם כל אתה נוסע לחרמון, אתה עובר דרך רמת הגולן, כל כך ירוקה, כל כך יפה, כאלה נופים מדהימים. מגיע לחרמון, ואת יודע מה? מעבר באמת ליופי, יש לגלור כל החרמון מושלג, אבל למעלה יש מה לעשות, מומלץ מאוד ללכת. אתה רואה את עם ישראל בועז, חרדים, דתיים, חילונים, ראיתי אולי אחד בלי מסכה ומיד העירו לו ושם, כולם עם מסכות, לא תמיד הכי תקני בעולם, אבל שומרים. מזל שלא שאלתי אותך על הטיול שלך בשבוע שעבר, היינו מסיימים בסוף התוכנית, אם זה רק על החרמון. טוב, תענוג, באמת, על עם ישראל תענוג, ארץ ישראל תענוג. כן, אז לא, הכל גם ירוק בדרך וגם הרבה ירוקים כבר יש בישראל אחרי החיסון השני. והבוקר אנחנו שומעים מסגן שר הבריאות שפחות מ-1,000 חולים קשה, אנחנו מקווים, מתפללים. שכך תימשך לדרך ונצא מזה כמה שיותר מהר, נעסוק גם בקורונה אולי בהמשך. בכל מקרה תשמע, שמעתי את שי עכשיו במבזק שלנו כאן בערוץ 20, לפני התוכנית, והוא הזכיר את אפרת זכרה לברכה שנהרגה בתאונת הדרכים שם ליד יצהר, וכותבת לנו רחלי כותבת לנו בלילה, היא ביקשה להתקן אותנו שליד צומר יצהר הקטנה, בזמן שהמתינה, כך היא כותבת עם הילדים ברכב, בגלל התאונה האיומה שקרתה, עלו ערבים מהכפר וזרקו אבנים על הרכב שבו היא נסעה, פגע בשמשה שהבן שלי הניח עליה את הראש, ברוך השם, בנס גדול, לא התנפצה ורק נשרטה. אתה מבין? בזמן שמטפלים כן. בתאונה עם הרוגה, ערבים עולים וזורקים אבנים. מנסים לפגוע ולהמשיך לרצוח. טוב, עוד מעט אנחנו כן. נפתח גם את הפייסבוק שלנו, שיהיה בתוכנית, ואיתנו על הקו נמצא פרשננו היקר, יעקב ברדוגו. בוקר טוב. בוקר אור, בועז. אז אנחנו שמחים לפתוח איתך את הבוקר. ברדוגו, ותגיד מה מתחדש, לאן אנחנו הולכים, הפוליטיקה שלנו אנחנו רואים, פוליטיקאים שממשיכים לעסוק בקורונה, קורונה, קורונה, כאילו אין להם שום דבר אחר למכור. התשובה היא, עד לאיפה אנחנו הולכים, הסקר אתמול בערוץ הראשון, הוא סקר שיש בו גם תקווה לגוש הימין, וגם המגמות שבו, גם תקווה לגוש הימין, וגם קצת דאגה. תקווה לגוש הימין, נתחיל, אתה יודע מה, נתחיל ברע, דאגה זה שהליכוד ממשיך לדשדש, סביב ה-30 מנדטים, זאת אומרת, אנחנו לא רואים את הפריצה שהייתה אמורה להיות בתקופה הזו לקפוץ ל-35, זה הכל נעוץ, אתה יודע, אומרים בחוק מרפי, מה שצריך להשתבש או מה שעלול להשתבש, ישתבש. המוטציה הבריטית לא הייתה רשומה שם בתוכנית העבודה, ולכן אחוזי התחלואה שאנחנו רואים כרגע גורמים לליכוד לדשדש סביב ה-30 מנדטים, שבתקופה כזו הוא היה צריך לתת את הפריצה לכיוון ה-35, ה-36, אבל זה הצד, מה שנקרא, הפחות זוהר. הצד הזוהר יותר זה שפעם ראשונה אנחנו רואים מגמה של סקרים, שבה גוש הימין, כולל ימינה, עובר את ה-61, נושק ל-62, אפילו עובר אותו, ומייצר מציאות פוליטית אחרת, ולשם בעצם צריך לכוון. כי ברגע שאנחנו מכוונים את התוצאה הזו, אז יש לנו את גדעון סער שמתרסק, שהולך ומתרסק, והציבור לא קונה את מסע השנאה וההסתה שלו. אנחנו מכירים את מה שקורה אצל גדעון סער, איך אלקין מדבר, איך שאשא ביטון מדברת, איך דני דיין מדבר, מסע שלם של שנאה והסתה. הציבור לא קונה את זה, וככל שזה ירד כלפי מטה, אני מניח מגמה הזו של חיזוק הימין והיכולת שלו להרכיב 61 תלך ותגבר. כן, אתה בעצם אומר שסער עושה מה שעשה ליברמן, אבל אתה יודע, אם אנחנו נסתכלים על הבחירות הקודמות, שלושת הסבבים הקודמים, היינו רואים תמיד בסקרים, באמצע היו שמים את ליברמן, שהוא נמצא בין לבין. הפעם זה כל הזמן בנט, אז הוא המחליף של ליברמן בבחירות האלה? לא, בהבדל שמיים וארץ. ליברמן לקח את כל הצעד על מלא מלא, הוא היה אנטי נתניהו באופן מוחלט, הוא היה
ממליך המלכים בתקופות אחרות, ליברמן, בתקופה שלפני מועד א', במועד א' עדיין הוא היה ממליך המלכים, אבל ליברמן כבר לא שם, ליברמן עבר צד, הוא היום תומך בלהקים ממשלה עם מרץ, גדעון סער דרך אגב עקף אותו לפי דעתי בסיבוב, כי גדעון סער לא רק בעד להקים ממשלה מהצד השני, כי הוא גם שולל מיליון מצביעים, שזה דבר שלא מקובל בפוליטיקה. גם ליברמן לא שלל מצביעים באופן הזה, ולכן אנחנו נמצאים בסיטואציה אחרת לגמרי. זה לא דומה, ליברמן וסער זה לא דומה, סער עבר את ליברמן. יעקב, תגיד, יש לי שאלה מאוד מעניינת על טלי כשראיתי את הסקרים האלה. מחר, אתה יודע, אחרי הבחירות, בנט באמת לשון מאזניים, יכול ללכת או עם נתניהו לממשלת ימין-ימין, או עם גדעון סער והשמאל ויאיר לפיד לממשלת שמאל. והוא בא לנתניהו ואומר לו, אדוני, רוטציה, מסכים? אני הולך איתך. לא מסכים? אני הולך איתם. האם זה מצב אפשרי? ואם כן, מה נתניהו עושה? אני לא הבנתי את השאלה, נקטעת לי לרגע. השאלה היא, אם בנט בא לנתניהו ואומר לו, אני לשון מאזניים, אם הוא מציב לו אולטימטום, הוא שואל אם הוא מציב לו אולטימטום, אני איתך ברוטציה או לא? קודם כל, אם יהיה לו 15 מנדטים, הוא יציב את הרוטציה הזו. אני הייתי מציע לנפתלי בנט לנהוג בצניעות ולא בקופצנות, אני הייתי מציע לו ללכת בסגנון אחר לגמרי. הסיפור של נפתלי בנט הוא צריך להיות אחר. אם הוא יהיה במספר גדול, הוא ידרוש הרבה מאוד, וזה גם החשש הגדול של נתניהו. רגע, אבל לא רק מספר גדול, אני שמעתי פרשנים שאומרים שגם אם הוא יהיה 8 או 10 מנדטים, אבל הוא יהיה 8 מזמן. אני לך אומר, זה תדרוכים של ימינה, זה, שמעתי את זה, אני קצת הייתי מסתיר קצת את הילד שקט בתקופה הקרובה מלצאת החוצה באמירות האלה, וגם את נפתלי בנט הייתי, מה שנקרא, מצניע את הדבר הזה. הסיפור של ימינה, הם בוודאי ידרשו הרבה מעבר לכוחם האלקטורלי שיהיה בתוצאה, הם צריכים לקבל אותה, אבל אם הם יעברו את הפרופורציה, אז אתה יודע, בסופו של יום, כן, גם צריך לומר ברדוגו ש... הציבור הישראלי לא אוהב את הרוטציה הזו, לא... לא מכוון אליה, הוא לא מצביע עבורה, זה ברור, אבל גם 15 מנדטים זה נראה יותר מדי, זה לא נראה, נשמע משהו הגיוני, אנחנו מחברים את זה על ימינה. בוא נחכה לתוצאת הבחירות, ואני אומר עוד פעם, נפתלי בנט, אם הוא יהיה גרוש ללירה של הקואליציית הימין של ה-61, אז הוא יוכל לייצר מציאות שתהיה טובה, לא, הוא יכול, אפשר לזמזם על הלשון, נפתלי בנט ראש הממשלה, אבל אתה יודע, גם מזמזמים על הראשון, בני גנץ ראש הממשלה, אז מה? כן. אתה שותף להערכה, אני מניח, שבנט בכל מקרה לא יישב עם השמאל, בטח לא שמאל קיצוני? בוא נגיד שהלב של נפתלי בנט נמצא במקום נכון, הראש שלו לפעמים מקפיץ אותו למקומות אחרים, צריך לאזן בין הראש ללב. אהבתי. כן. כרגע יש פה, אתה יודע, כרגע הסיכוי לאובדן מנדטים בשמאל הוא יותר גבוה מאשר בימין. בימין יש לנו כנראה רק את הציונות הדתית שנמצאת על הגבול, נקווה שימינה לא תהיה, ובשמאל יש לנו את מרץ, יש את זליחה, ויש אולי גם את העבודה שהתרוממה קצת בסקרים, אבל זה משהו מאוד קצר טווח בינתיים. המאבק הגדול הוא בין מרץ לעבודה לכחול לבן, הם נהנים שם מהשקה של אחוז החסימה מלמטה, פעם המומנטום אצל קדימה, אצל כחול לבן, פעם המומנטום אצל העבודה, כל אחד והמומנטום שלהם, אני חושב שמתוך הטנגו של השלושה האלה לפחות אחת לא תעבור. מעניין, לפחות אחת לא תעבור. אני רוצה לסיום לשאול אותך, תגיד, יש אפשרות באמת כזאת, אפילו תיאורטית, שאם לא תורכב ממשלה ויהיו סבבים, עוד סבב נוסף בתוך כל הסיפור הזה, שגנץ יוכל להיכנס לתפקיד, שמישהו ימליך אותו? מישהו, אני מדבר על מערכת משפטית כמובן? תיאורטית, קודם כל הוא צריך לעבור את אחוז החסימה. תיאורטית זה אכן יכול לקרות, וכשאנחנו רואים את היועץ המשפטי לממשלה עם הפליקפלקים שהוא עושה, אז יכול להיות. השאלה אם הציבור הישראלי יקבל מישהו עם 4 מנדטים ללא אחיזה ציבורית שם. מה זאת אומרת יקבל? מה הוא יכול לעשות?
אתה יודע, בסופו של יום יש פה מסגרת מאוד מאוד מטורפת. שמעתי אותך מדבר על היועץ המשפטי וחייכתי, כי גם אם גנץ לא יעבור את אחוז החסימה, מנדלבליט עוד יכול להגיד, תשמעו, מגיע לו, אנחנו, הוא היה צריך להיות. כן, אבל זה גם בזה. הפריטטיות תמשיך לעבוד גם אם אחוז החסימה לא יעבור. תודה. יעקב ברדוגו, תודה, בוקר טוב לך, המשך יום טוב. רגע לפני הפסקה, אני רוצה רגע לקרוא לך מקבוצה, שולחת לי אימא לחייל, היא אומרת לי, תראה את הקבוצה הזויה הזאת בפייסבוק, שנקראת לא לחיסוני קורונה בצהל. שים לב לדבר המטורף הזה, ושם ממש כותבים למה עושים על חיילים ניסויים. כך כותבים, קבוצה של כמה הורים שפתחו איזה קבוצת פייסבוק, או... תשמע, בעידן שלנו זה גם יכול להיות שלא הורים כן. פתחו את זה, אלא, אתה יודע, שמאל קיצוני, קונספירטורים, והם הם טוענים שהם הורים לחיילים. אני בכל מקרה עברתי את זה לצהל הבוקר, ואתה יודע, אם צהל פונה עם העניין הזה לחברת פייסבוק, אז פשוט סוגרים את הדף. פייסבוק בדברים האלה של הקורונה, כל הנושא של הפייק, והדברים האלה סוגר דפים. לא שאני אוהב את המדיניות של פייסבוק על הרבה דברים אחרים, אבל אנחנו נדבר על העניין הזה. בעניין הזה אין ספק שמדובר בקבוצה הזויה שמסיתה ומבקשת לא לחסן את חיילי צהל. ובוא נאמר, ארז, במילים אחרות, בוא נפגע בבריאות חיילי צהל ובבריאות של כולנו. לא צריך להתחסן. זה קבוצות הפייק האלה שאסור שיתקיימו. וצריך לזכור שמה שקורה כרגע זה שאלה שמסרבים להתחסן הם בעצם אלה שדופקים אותי ואותך ואת רוב המדינה ופוגעים בכולנו, כי אתה יודע, אנחנו ברגע שמסיימים עם זה, הם מסיימים עם זה. נכון. לפחות על פי הידוע מהבחינה הרפואית, לפחות לתקופה ארוכה, אנחנו יוצאים מזה ויכולים לחזור לחיים. הם פוגעים גם במגזר העסקי בועז, הם פוגעים בעסקים, הם פוגעים בכלכלה, הם פוגעים בבריאות של אנשים, הם פוגעים בחיי אדם, ומה שנורא יותר מכל בועז זה ש... קיבלנו את זה, לא אנחנו, אבל אנשים קיבלו את זה, שזה בסדר שהפוליטיקה מובילה פה את העניינים, ובגלל אג'נדת אורקת רק לא ביבי, מסכנים פה חיי אדם. זה הזוי, שאנשים מתנגדים לחיסונים, שתקשורת התעמולה מעלה כל הזמן, אתה יודע, את מתנגדי החיסונים הכי הזויים בפריים טיים, זה בעצם קאט רק לא ביבי, בואו נסכן את החיים של כולם, בואו נדפוק את המגזר העסקי, בואו נעכב את חזרת העסקים, בואו נגביר את העוני ואת הפערים בחברה, הכל בשביל... מורטיאס כותבת, חייבים לעצור אותם ולהעמיד אותם לדין, ריקי בן אברהם כותבת, הורים שקרנים לא מחייבים חיילים להתחסן, הבן שלי התחסן בגלל שרצה. כן, ריקי בן אברהם, אני לא בטוח בכלל שמדובר בהורים לחיילים, אלא יכול להיות באמת, כמו שאמרתי, מין כאלה ששייכים לקבוצות פייק, וראינו מה קרה כבר עם כל מיני פייק. יש כאלה שבטוחים שעד עכשיו איראן תוקף את ארצות הברית, בגלל שהכניסו להם לראש את השטויות האלה, ושהאפיפיור נעצר, וכל מיני שטויות שראינו שרצות ברשת, וזה גובל ארז אפילו בעבירה על החוק, כהפצת שקרים, היא פשוט עבירה על החוק. כן. צריך גם את זה לקחת בחשבון. למה לא, זאת אנרכיה לכל דבר, למה לא עוצרים אותם מור כאן עם תגובה? טוב, מספיק שיורידו את הדפים האלה מהרשת וכבר יהיה יותר טוב בעניין הזה. שמירה על החיים חשובה יותר מהכל. אנחנו נצא להפסקונת קצרה, עוד מעט נהיה עם חברת הכנסת אוסנת מרק, אחר כך איתמר בן גביר, ועוד ועוד ועוד. יש לנו כאן יום ארוך, בוקר ארוך ומעניין, ובעיקר רגוע. מיד חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו, תוכנית הבוקר כאן של ערוץ 20, שגם משודרת בפי הפייסבוק של חדשות 0404 וערוץ 20, וגם בדיגיטל, באפליקציות, ואיפה לא. בוקר טוב, חברת הכנסת אוסנת מרק, הליכוד, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. תשמעי, תמיד כשאני שומע את השם שלך, אני שואל בעצם למה צריך מפלגה של ציונות דתית, כשיש כל כך הרבה עם תפיסת עולם כזאת גם בתוך הליכוד, אם אני לא טועה, בוגרת אולפנה, נכון? נכון, כן. בוגרת אולפנה דבן שמואל. אז זהו, אז היית גם בבני עקיבא?
ברור, מה זה? ברור. הייתי בבני עקיבא. אז רגע, מה זה יוצא? ליצור, אלישיב? מה זה יוצא? חזרתי לאופקים כשסיימתי את האולפנה ועשיתי שירות לאומי באופקים, אז הייתי גם בסניף בבני עקיבא. ברור. אז זה באזור שבט ליצור, לא? מה זה היה? זה לא זוכר אפילו, אלישיב, אליצור. טוב, לא יודע. אני הייתי אחווה. לא, אליצור, אני חושבת שזה היה הרועה. אני חושב, לא, זה באמצע, אני כבר לא זוכר. לא משנה, כן, לא משנה, אבל היינו שם, מכירים. אז אני שואל באמת, תראי, יש בליכוד לא מעט תפיסת עולם של ערכים ואמונה, וגם מגיעים ממקומות שאת הגעת מאופקים, נכון? ומקומות כאלה שהצליחו לעשות ולהשיג את התואר וללמוד, ובאמת לעשות הצלחה גדולה מהמקום שהם באו. ועם כל הערכים והכל, והליכוד בעצם הוא מפלגה שמייצגת את הכל. אני, נכון, קודם כל הליכוד הוא מפלגה שבאמת חובקת בתוכה, באמת מהמפה, גם הפוליטית וגם הערכית, את הקשת, באמת קשת מאוד רחבה, מצד אחד. מצד שני, אני חושבת שאנשים שנגיד רוצים, מחפשים טיפה יותר... תורני, למרות שאני אומרת לך, בתוך הסיעה יש מלא חברים שהם באמת א' מסורתיים וחלק ממש ממש דתיים, כמו אריאל קלנר, כמוני, כמו שלמה, כמו עמית הלוי. יש חבר'ה ממש שגם גם, גם גדלו בתוך הציונות הדתית. ולכן אני חושבת שמי שבאמת מחפש ואומר היום, אני רוצה להצביע למפלגה, שבסוף גם יהיה פה, שבסוף גם תהיה פה הכרעה פוליטית, יכול למצוא את הבית שלו בתוך הליכוד. כי באמת בדיוק אנחנו מדברים על זה, אסנת, בדיוק אנחנו מדברים על זה, ויוצאת כרגע הודעה שהליכוד והציונות הדתית חתמו על הסכם עודפים, אז הנה עוד איזה מהלך של... עוד מהלך שהוא מצוין. כן, עוד מהלך שהוא מעניין. צריך לזכור, אני מניח שאת גם שותף על ההערכה הזאת, שאם הציונות הדתית תעבור את אחוז החסימה ותיכנס ומצטרפת אליכם, אז הסיפור כנראה אחרת. את גם שותפה למה שאמרה מירי רגב ויריב לוין, שאנחנו לא רוצים את בן גביר? אני אומרת לך שאני חושבת שבאמת החיבור הזה שנעשה בין סמוטריץ' לבין איתמר בן גביר הוא חיבור מצוין, הוא טוב לממשלת ימין. אני לא מהאנשים האלה שפוסלת אף אחד, כי אנחנו רואים מה קרה במשך ארבע מערכות, במשך שלוש מערכות בחירות שפסלו כל הזמן את בנימין נתניהו. אנחנו לא נמצאים במקום הזה. איתמר בן גביר הוא אדם ערכי שדואג דואג לעם ישראל, דואג לחיילים במדינת ישראל. אני חושבת שזה מצוין, זה טוב, החיבור הזה הוא מצוין בין איתמר לבין סמוטריץ'. זה מה שיביא פה גם 61, תהיה פה ממשלת ימין על מלא מלא, וזה מה שאנחנו רוצים, זה מה שאנחנו מחפשים. אנחנו לא מחפשים עכשיו להתפתל שוב פעם ולא לבוא לפה עם הכרעה. אם אנחנו רוצים באמת הכרעה, הגוש הימני צריך להיות חזק, והליכוד חייב, בהחלט הליכוד חייב להיות מפלגה מאוד גדולה, כי אחרת אנחנו מכירים את כל מה שגדעון ומה שבנט מנסים לעשות, ובסוף אנחנו נראה את גדעון ואת בנט מתחברים וממליצים לנו על יאיר לפיד. אז אם רוצים באמת שתהיה פה ממשלת ימין על מלא מלא, זה המסר שצריך לעבור בציבור. אנחנו רוצים ליכוד גדול, כמובן שהציונות הדתית היא שותפה לגיטימית בתוך הקואליציה, ובעזרת השם, אני מקווה שתקום פה ממשלת ימין. בוקר טוב, אסנת. קודם כל, הקול הזה הוא קול מרענן, אחרי כל הקולות ששמענו, שאיתמר בן גביר לא כוס התה שלנו ולא יהיה איתנו בקואליציה, אז תודה רבה על הקול המרענן והשונה הזה. הוא לא שומע, צריך לומר שהרוב חושבים ככה, לא שמענו הרבה קולות כאלה. נכון, אבל שמענו את הקולות, אתה יודע, שמתנגדים. אבל אסנת, שמה את הדברים על השולחן, בלי משחקי פוליטיים. לגמרי. בוא, אנחנו לא צריכים, תגיד, אם יש במפלגות אחרות מועמדים, מועמדת, או אני לא זוכרת אם זה מועמדים או שמועמדת אחת, לפחות שהולכת לבקר בקבר של ערפאת, בוא, אנחנו לא מתנצלים בפני אף אחד, ואנחנו לא באים להתנצל בפני אף אחד. אנחנו, יש לנו קו ימני, והקו הימני הזה תקום בזכותו גם ממשלת ימין, והציונות הדתית תהיה חלק, כן, מה, חד וחלק, לא צריך להחביא את זה.
תגידי, אסנת, הציונות הדתית כרגע כציבור, לא כמפלגה, את שותפה לחלוקה הזאת של כפר גנים, גבעת שמואל, רעננה, הולכים עם, אני יודע, מהימינה והחרדלים שבהם עם ה... עם הציונות הדתית של בצלאל, ובעצם הפריפריה, בין אם זה באר שבע, אופקים, ובצפון שלומי וכולי, הולכים עם הציונות הדתית שם, הולכת עם הליכוד? החלוקה הזאת היא חלוקה שאת שותפה לה? אני לא יודעת אם החלוקה הזאת היא חלוקה נכונה. לפעמים, אתה יודע, יש מקומות שבהם מה שנקרא עובדת, ויש מקומות שבהם היא פחות עובדת, אבל זה לא באמת ה... זה לא באמת הנושא העיקרי. הנושא העיקרי, אני חושבת, זה שבסוף הצלחנו ש... שהציונות הדתית התחבר, מאוד היה, מאוד מאוד היה לי עצוב לראות את, ה... את התרגיל המכוער של חגית, כי באמת אני הבנתי שהם הולכים ביחד ו... וחשבתי שסוף כל סוף אנחנו עוד פעם מקבלים את הפוליטיקה האמיתית, הערכית, בלי השטיקים והטריקים, ובסוף מה לעשות? כנראה ש... שלשקד ולבנט קשה מאוד להשתחרר מכל הטריקים האלה, אבל אנחנו עכשיו מבינים שאני לא מאמינה בחלוקה גיאוגרפית אזורית של הדברים. אני רוצה לראות פה שבאמת יהיה פה ליכוד גדול ראש הממשלה ימשיך להיות בנימין נתניהו, ושאנחנו לא נשחק לידיים של כל מיני המלצות כאלה והמלצות אחרות. צריכים לבוא עם גוש חזק גדול ולהביא אותו ולקיים אותו ולצאת לדרך. מדינת ישראל זקוקה לזה יותר מתמיד. הזכרת את גדעון סער. גדעון סער בקולו בעצם אומר, אני הולך לשבת עם השמאל, אין, לא תהיה שום אופציה עם ימין, אני לא יושב עם נתניהו, ברור, אני לא יושב עם מפלגה הגדולה. חד וחלק, גדעון סער, מי שרוצה, מי שחושב שגדעון סער יישב בממשלת ימין, הוא פשוט טועה. הוא פשוט טועה, וגדעון סער גם מטעה את הציבור שלו. כי גדעון סער כבר אמר בקולו שהוא לא יישב עם בנימין נתניהו, והחיזוק שהוא קיבל זה מיאיר לפיד. יאיר לפיד אמר בקולו שהוא כבר סגור עם גדעון סער, אז המעגל הזה סגור. ולכן אני אומרת, אם אנחנו רוצים פה ממשלת ימין, אנחנו צריכים להגיע לסיטואציה שאין בריחת קולות, ואני, בגלל זה אני אומרת, החיבור הזה בין סמוטריץ' לבן גביר סגר את הסיפור הזה של זליגת הקולות שכל פעם סבלנו ממנה בימין, ואני מקווה שבשמאל הם עכשיו נדבקו במחלה הזו, ויהיה שם בזבוז של קולות, ובעזרת השם זה ייתן לנו ממשלה חזקה. תגידי, כשאנחנו, אני מחזיר אותך רגע לציונות הדתית, כשאנחנו מדברים על המוסדות של הציונות הדתית, דווקא בגלל שאת באה מהמקום הזה, והרב דרוקמן ואחרים שדואגים למוסדות האלה, למי הם היום צריכים להרים טלפון? האם לליכוד, לאוסנת מרק ושלמה קרי ועמית הלוי ואריאל קלנר, או אולי לימינה, אולי לבצלאל סמוטריץ'? לימינה אין לו מה להרים טלפון, הרב דרוקמן, אבל הוא יכול להרים טלפון לליכוד, כי גם בליכוד יש אנשים שגדלו בתוך הציונות הדתית, ויש לו גם את הציונות הדתית היום, שהם מפלגה בפני עצמה, והם הולכים בערכים האלה. אז יש לרב דרוקמן היום שני מסלולים טובים, חזקים, זה גם הליכוד וגם הציונות הדתית. אתמול אסנת ארז עשה טיול שם על החרמון וזה, ועבר ברמת הגולן, זה הזכיר לי את כל הסיפור הזה של שר החוץ האמריקאי, שוב, הגולן, כן, לא גולן, כן. מה עמדתך בנושא? חד וחלק, אני פשוט הייתי, זה רק מראה כמה אנחנו צריכים פה ראש ממשלה מנוסה, ראש ממשלה שיעמוד על העקרונות של עם ישראל, של מדינת ישראל, כי אנחנו רואים כבר את האותות של ממשל ביידן, ולכן אני, קודם כל, ברור שרמת הגולן היא שלנו, אף אחד, אין פה ערעור, אף אחד לא מתכוון לא להחזיר, לא עכשיו, לא מחר, לא בעוד 20 ולא בעוד 100 שנה. זה של עם ישראל, זה של מדינת ישראל. וזה רק מראה לנו כמה אנחנו צריכים פה ראש ממשלה באמת חזק, שמבין גם איך לדבר עם האמריקאים. היום זה לא ממשל טראמפ שהיה ממשל אוהד. היום יש לנו את ביידן, שאנחנו עוד לא יודעים
אנחנו רק מתחילים להרגיש את הניצנים הקטנים, והם משמעותיים, כל מיני אמירות וכל מיני דברים שהם ישפיעו על מדינת ישראל, ולכן חשוב מאוד, חשוב מאוד שיהיה פה ליכוד גדול, שיהיה פה את ראש הממשלה שיוביל את הקו, ימשיך את הקו שהוא הוביל למען עם ישראל ולמען טובת מדינת ישראל. כן, אני רוצה לסיום לשאול אותך על נושא הקורונה, שמענו היום סגן שר הבריאות שאנחנו כן. יורדים... מאלף חולים קשה, אולי מתחילים אולי לראות את האור בקצה המנהרה, ואנחנו יודעים גם שמחנה רק לא ביבי מדבר כן. רק על קורונה, אין לו הרבה על מה לדבר. טוב, אז הסיפור של הקורונה, קודם כל אני חושבת שבמאמצים רבים ובצעדים, ברוב הפעמים גם צעדים לא פופוליסטיים, ראש הממשלה לקח פה אחריות מאוד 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 גדולה, וניהל את האירוע בעצמו, כמובן יחד עם שר הבריאות, שר האוצר ברמה הכלכלית, אבל באמת לקח את האירוע, מה שלא קרה בהרבה מדינות אחרות בעולם, דאג שיהיו פה חיסונים, היום אנחנו עם כמות חיסונים באמת אנשים שמתחסנים, ולכן גם זו הזדמנות באמת גדולה לקרוא לכולם ללכת להתחסן, רק ככה אנחנו נצליח לפתוח את המשק, ואנחנו רואים עכשיו שככל שאנשים מתחסנו יותר, רמת הנדבקים, רמת החולים הקשה ירד, ואז אנחנו לאט לאט נתחיל לפתוח את המשק בצורה מושכלת, ואת כל ההצלחה הזו, ולא כפי שהשמאל מנסה להגיד שהיה פה כישלון וכו', את כל ההצלחה הזאת צריך לסקוף לבן אדם אחד, והוא בנימין נתניהו. כי הוא זה שכבר בתחילת המגפה זיהה שצריך לדאוג פה לחיסונים, והוא זה שזיהה שצריך לעשות פה סגרים, ולא כפי שעשתה איזה פופוליסטית אחת שפתחה לנו את כל מסעדות, את כל חדרי הכושר, את הכל היא פתחה, ואז חטפנו סגר ומאות מתים. ואני מקווה שאנחנו עכשיו לקראת מה שנקרא לראות את האור בקצה המנהרה. כן, שיחקה גוגו עם איזה משחק כזה, שאשה, לא כזה, לא זוכר איך קוראים לזה שהיינו ילדים. כן, טוב, חברת הכנסת אסנת מרק, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה. תודה רבה לכם, בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אתה שומע ארז את הדברים, כן. אתה מעניין אותך כל הזמן הציונות הדתית, לא משנה מי עולה לכאן, אתה מה קורה פה חתום, תעסק בשלהם, מה הציונות הדתית? תשמע, יש פה שאלה, אתה יודע, זה הציבור היום שמתנדנד וצריך להחליט לאן הוא הולך. הקולות הבטוחים הם פחות מעניינים במערכת הבחירות הזאת, מה שמעניין זה המתנדנדים, וגם אגב, אחוז ההצבעה נמוך. כן, תודה, כשאתה מסתכל על מפלגת הליכוד, אני עכשיו לא עושה פוליטיקה, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. כשאתה מסתכל על מפלגת הליכוד, יש שם הרבה ש... באמת, לא מעט, אתה יודע מה, לא מעט, לא נגיד הרבה, אבל לא מעט שהגיעו או מבית דתי, או שהם שומרים היום על אורח חיים דתי. זה כולל את מירי רגב, שהשבת מאוד חשובה לה, אתה רואה את הכל, אני לא יודע אם היא עושה את זה עד לרגע זה, אבל במשך תקופה ארוכה ראיתי, כל הזמן הייתה מעלה ביום שישי משהו על פרשת השבוע. היא התפטרה אז, אתה זוכר מהוועדה, איך שהיא נקראה, לא זוכר, עם המקומות הקדושים. אז עם הסיפור של הרפורמים בכותל, לא הסכימה לקבל והתפטרה, ונלחמת על השבת, מי שמכיר את מירי רגב בדברים האלה. מאי גולן שמאוד חשוב על השבת וחשוב לערכים והמסורת וכל הדברים האלה. קטי שיטרית ועוזי דיין שראיתי אותו אז בלומיאדה באילת עם כיפה על הראש כל השבת. ואוסנת מרק ושלמה קרי ואריאל קלנר, ואתה יכול באמת, יש שם רשימה ארוכה, וציפי חוטובלי, אנחנו גם כן לא תשכח שנמצאת בתוך כל הסיפור הזה, ואפילו גלעד ארדן שלמד בנתיב מאיר בישיבה תיכונית, לכולם יש את הערכים, את המסורת, ובאמת, יולי אדלשטיין כמובן, חוץ מאחד אני חושב לכולם יש... חוץ מאחד. יובל שטייניץ. חזרתי שתגיד ראש הממשלה נתניהו. לא, חלילה וחס. לנתניהו מאוד חשובה יהדות ומאוד חשובה. היהדות בוודאי, אבל אני מדבר עד על מסורת. לא, ערכים יהודים, מסורת. נתניהו חשובה לו מסורת, גם אם הוא לא מקיים זה חשוב לו. יש אחד אני יודע בליכוד שזה לא חשוב לו, כל השאר באמת בועז, הדברים האלה חשובים. חשובים ודברים שמחלחלים, ואתה רואה שהם נאבקים על הדברים האלה, זה בהחלט מעניין בנושא הזה. אז אמנם שם לא מצעירים שאנחנו מייצגים את הציונות הדתית, אבל הליכוד באמת אומר שאנחנו, לנו יש בסל מכל הגוונים, כן. ובוודאי הרבה מהציונות הדתית, וזה בהחלט ככה צריך אגב, לומר. אגב, אלה שפרשו, שר וחבורתו, זה אנשים שזה לא כל כך מעניין אותם. כן, תשמע, אני לא יודע אם... תראה, קודם כל גדעון שר, אגב,
שומר על, על השבת, לפחות כמה שאני יודע, כל סוף שבוע הוא נוסע okay. לביתו, יש לו בית באקו, ושומר שבת. וואלה, וכן, לא ידעתי. גדעון סער כבר תקופה של, כן, של כמה שנים שומר שבת, למי שלא יודע, וזה, אני אומר את זה בצורה ודאית, ואני מכיר את זה היטב. אז תשמע, יש הרבה שבאים עם תפיסה כזאת ואג'נדה כזאת, וזה חשוב, במיוחד במדינה יהודית, ובמיוחד במדינה שכל מיני גופים הזויים ומטורפים מנסים לבלבל לנו את המוח עם הורי אחד והורי שתיים, וכל מיני קשקושים והמצאות שאסור לתת להם יד לדברים האלה. כל אחד שיעשה בביתו מה שהוא רוצה, אבל ככלל יש כאן תפיסה מאוד ברורה, הטבע והשכל והמסורת וכל הדברים האלה ביחד צריכים להמשיך ולא מחליטים לשנות. אתה יודע, ההלכה היהודית והמסורת היהודית זה לא, אני יודע, מוצץ של תינוק שפעם מוצץ צהוב היה בסדר והיום הוא מסרטן. זה לא, זה דברים טכניים, זה דברים שאנחנו רצים איתם, תורת ישראל הקדושה שרצים איתה כל החיים, וזה אף אחד לא ייקח לנו ולא ישנה לנו ולא יעזור לאף אחד שום דבר. אתה יודע, מעל 3,000 שנה, זה דברים ש... כן, אנחנו... טוב, אנחנו יוצאים להפסקונת קצרה, ומיד, מיד, נשוב. חזרנו, חברים יקרים, כאן בוקר טוב ישראל, ואני וארז צדוק ככה בהפסקה. יש את המסמך הזה של החתימה בין חגית משה לנפתלי בנט, שיש את התאריך הלועזי למעלה. כן. אבל צריך לומר שהתאריך העברי הוא המדויק, נכון? נכון, והלועזי כנראה טעות. שבר, כן. אז שימו לב לתאריכים. משה, מישהו שרבב שם את הזה, אני אחר כך אסתכל מה המסמך המקורי ששלחו לנו בזמנו. אבל התאריך העברי, ושהוא הקובע, נכון. בוודאי כן. במפלגה כזאת כמו הציונות הדתית, אז תאריך העברי הוא הנכון, הוא שבוע שעבר, נכון? אם אני לא טועה. שבוע שעבר, כן. אז... כנראה שהתאריך הלועזי זה טעות סופר. זהו, כן. אז זה בדיוק מה שאנחנו אומרים כאן, שהתאריך העברי הוא התאריך הנכון, וכנראה שמה שורבב בטעות. אז מי שמנסה לעשות סיבוב על הסיפור הזה, זה לא עובד. צריך לבדוק תמיד את התאריך העברי. טוב, ארז, שמענו כאן בפתח התוכנית הזאת, מפתח, אנחנו כבר עומד מסיימים שעה ראשונה, אבל שמענו גם את אסנת מארק מדברת, וגם את ברדוגו בהתחלה מדברים על הנושאים האלה של החיבור, בסופו של דבר, גם כן בין הציונות הדתית לליכוד. זה לא יכול ללכת אחרת, ועל פי מה שנראה, על פי מה שנראה, ארז, זה גם לא יכול ללכת ללא נפתלי בנט. נכון, נכון. ופה בעצם, אתה יודע, זה משהו שקצת מטריד אותי. אני מסכים עם ברדוגו שהלב של נפתלי במקום הנכון. אני מסכים עם זה לחלוטין. אבל אני באמת אוהב, ולא סתם שאלתי את ברדוגו, מה קורה עם נפתלי בנט לשון מוזניים, והוא בא עם 10 מנדטים, ואומר לנתניהו, אדוני, או רוטציה, או שאני לא איתך. עכשיו, אז הוא, גם אם הוא לא ילך, אתה יודע, עם מרץ ועבודה, מה זה אומר? שאנחנו... או שנתניהו נותן לו את הרוטציה, או שאנחנו הולכים לבחירות חמישיות? שאלה בוא מעניינת. נשמע, בוא נשמע מיירה זרת שלנו, בוקר טוב. בוקר טוב, יערה. בוקר טוב, חברים, מה? השאלה אם בנט ידרוש רוטציה? לא, אם בנט קודם, ידרוש השאלה רוטציה. השאלה קודם כל, בוא נשאל כך, יש אפשרות להקים ממשלת ימין ללא בנט? כפי שזה נראה כרגע, התשובה היא לא. ואני מדגישה כפי שזה נראה כרגע, כי אמרנו כבר בעבר, וגם בועז נראה לי בדעה הזאת, שהמנדטים של הליכוד יקפצו, אנחנו 41 יום לפני הבחירות והכל עוד פתוח, הכל יכול להשתנות ממש מיום ליום, ולהערכתי נתניהו עוד לא התחיל את הקמפיין בשיא כוחו של קמפיין ליכוד כפי שמתנהל קמפיין ליכוד. יש כרגע עיסוק בעניין הקורונה והסגר, וטוב שיש בזה עיסוק. ברגע שנתניהו יתחיל באמת את הקמפיין שאנחנו מכירים, אני מעריכה שנראה עלייה במנדטים, מה גם שבעוד שבועיים, שלושה, יהיה יותר, העניין של החיסונים יותר יורגש בציבור, אנשים פתאום יוכלו להיות עם המשפחות שלהם, ויהיה, מה שנקרא, אנשים ירגישו את החיסונים באורך החיים שמשתנה אחרי הקורונה בעזרת השם, ולכן המנדטים יעלו של הליכוד. זה לא יראה התמונה הזאת. אני ערכתי כבר 38 מנדטים, אז אולי עכשיו עם כל מה שקורה עם הווריאנט הבריטי זה קצת יוריד, אבל עדיין
הליכוד יעלה במנדטים. האם זה אפשר ממשלת ימין ללא בנט? קשה לי לראות את זה, קשה לי לראות את אני, זה. אז בואי אני אוסיף את השאלונת של... אבל אני חושבת שזה כן יהיה, כלומר, אני לא יודעת כמה בנט יסיים, אבל זה כן יהיה שם באזור החוסר שיהיה לממשלת הימין, אני מעריכה שזה יהיה 4-5 מנדטים. ואז אפשר, יש כל מיני אופציות של עריקים וכו', זה קצת... זה, אבל יכול להיות כל מיני קונסטלציות, כל מיני דברים. הנדל... השאלה רגע, ארז שאל בעצם, וזו שאלה מעניינת, האם נפתלי בנט יכול ויבוא וידרוש רוטציה? אני יודע מה הערכה שלי, הערכה שלי שבוודאי הוא ידרוש, אבל זה, אם הוא לא יקבל, אין סיכוי שהוא לא ייכנס, כי אחרת הוא גומר פוליטית. זו הערכה שלי. תראו, הוא יכול, הוא לא יקבל, גם הוא ידרוש. עכשיו, גם כמה הוא ידרוש, כלומר, על כמה מנדטים הוא יהיה על כמה, הוא יהיה על... קודם כל אנחנו לא יודעים, באמת, זה כל כך מוקדם לדבר על זה. אבל יערה, היום על סקרים שהם נותנים לו 11 מנדטים, הוא מדבר על זה שהוא רץ לראשות ממשלה. האיש חי כתפיסת עולם שהוא ראש הממשלה. גם חולדאי שזה ראשות ממשלה, והיום הוא בבניין עיריית תל אביב. שוב, הקופצניות הזאת של בנט, כל הזמן חוזר אליו. לא הייתי הולכת על המקום הזה. אני חושבת שברגע גם שהוא יתחיל לדבר על כך... מה שנקרא תקשורתית, על הסיפור הזה של רוטציה, הוא יפגע בעצמו. כפי שהוא פוגע בעצמו בדיבור הזה נגד המפלגות החרדיות ונגד החרדים. בעצם של דבר הוא עלול לפגוע בעצמו בדבר הזה. הציבור לא יאהב לראות שמפלגה עם... ושוב, עכשיו הוא על 11 מנדטים, אני לא יודעת כמה הוא יסיים. הערכה היא שהוא יסיים בפחות. אז מה, יבוא מפלגה עם 7, 8, 9 מנדטים ו... וידרוש רוטציה, זה מוזר. עכשיו, בעניין הזה, אם בסופו של דבר, בואו נדמיין שיבוא נפתלי בנט ויבקש רוטציה ולא יקבל. ומדינת ישראל תלך לבחירות סיבוב חמישי. אז אני כל הזמן אומרת לכם, תראו את הדרך של ליברמן ותסתכלו על בנט. אז מה, אם בנט ידרוש רוטציה ולא יקבל ונלך לבחירות סיבוב חמישי, אז נאשים את בנט בבחירות? אני נותנת תרחישים. בנט באמת רוצה להיות במקום הזה, כל הסיפור הזה של לדרוש רוטציה, לדעתי בנט יעשה טעות אם הוא ילך במקום הזה. שאלה אחרת, דרך ארץ בעצם נמצאת עם שר כסיעה נפרדת בתוך ה... לא תיכנס בחיים לממשלה עם נתניהו. למה? ככה, כי היא הוכיחה כבר בבחירות הקודמות, בממשלה הנוכחית, שזה לא קורה וזהו, זה נגמר הסיפור. אבל היא גם לא תיכנס עם מרץ, והיא לא תיכנס עם ערבים. היא לא תיכנס, הם לא הייתה להם בעיה לשבת גם באופוזיציה, אם לא היו מקימים ממשלה. אני חושב שהערה מסכימה איתי בעניין הזה, הערכות שלנו... קודם כל, לאן הסמד הזה נעלם קודם כל? הם לא מדברים, הם לא מתראיינים... כי אם התראינו, זה קולות ימין, ושר עכשיו אתה רוצה לגנוב יותר מכל מקום, הוא לא רוצה להבליט דווקא את הימין. אגב, אנדל עזב את משרד התקשורת, קיבל אותו בני גנץ. עכשיו, בני גנץ כל יום מחליף כובע, לפעמים הוא בכמה כובעים ביום אחד, כי יש לו 6 תיקי שרים. לפני כמה ימים הוא שחרר 35 מיליון שקלים להפקות מקור, השר גנץ, כן? השר גנץ בתוך שר תקשורת. שחרר 35 מיליון שקלים. עכשיו, אלי, אני לא נכנסת עכשיו לעיקרון, מגיע להם, לא מגיע להם, הפקות מקור, כן, יצירה ישראלית, אבל איפה מנדלבליט שיזעק נגד בכלכלת בחירות וכל הסיפור הזה? פתאום כולם שותקים, הכל בסדר, לגנץ מותר לשחרר 35 מיליון בעיצומו של קמפיין בחירות ולדבר עם שחקנים ומפיקים וכל דבר. אמרת את שם הקוד, אמרת מנדלבליט, אמרת הכל. זה לא אותו דבר, את יודעת. מנדלבליט גם חושש מעיתונאים וצריך את הסיקור החיובי שלהם, אז הוא גם אמר שגם גלץ לא עולה פרק עכשיו. אותו דבר. בדיוק. מה שטוב לו. ומנדלבליט יודע שאנשי התקשורת החזקים שם בגלץ, כן, כל החבר'ה, ילדן, רזי, רילו וכו', יבואו איתו חשבון אם גלץ ייגמר. יתפסו אותו בגרון, בדיוק. אם גלץ ייסגר, ואתם יודעים, גם כל החברים שלהם בתקשורת, הרי זה הכל, זה חונטה אחת מאוד הדוקה ביניהם, היחסים ביניהם, וזה ברור איך, מה יקרה למנדלבליט אם הוא יאשר דבר כזה. אז הכל ברור. איפה באמת עומד הנושא של התוכנית הכלכלית שמנדלבליט אמר שזה... כלכלת בחירות, הוא עומד על זה, הוא אוסר את זה, או ש...
איפה זה עומד העניין הזה? אני כרגע לא מוכן עם הדבר הזה, ארץ, אתה מוכן במשהו? לא, לא, אני שווה בדיקה העניין הזה. שווה בדיקה אם הוא עומד על הרגליים האחוריות. וברגע שהדגים מקשיבים לו, אז אתה לא עושה שום דבר. כן, אבל לא עושה שום דבר, אז עסקים יקרסו, משפחות יזרקו לרחוב, אנשים יגיעו לרעב, כי אנחנו עדיין בקורונה, אנשים צריכים... אבל למנדלבליט זה טוב, ולמחנה רק לא ביבי זה מצוין, וזה מה שהם רוצים, וזה מה שגנץ, שמפרפר למוות פוליטי, רוצה. זה הדברים שהם רוצים, מה יש להם עוד להציע? זה הכל אותו משחק, הכל, הכל אותו משחק, ההתערבויות בכל דבר. יושב לו מנדלבליט, קם בבוקר איך שבא לו, ולפי מה שהוא מחליט, יישק דבר, ככה זה עובד. והצורת התנהלות הזאת היא חייבת להשתנות, היא יכולה להשתנות, תסכים איתי הערה, רק אם תקום כאן ממשלת ימין על מלא, עם השחקנים שנמצאים עכשיו בימין, אלה שחקנים שהם לא, הם לא כחלון, הם לא שחקנים, תרתי משמע. כן, אבל אנחנו צריכים, אבל בדיוק בגלל זה, אנחנו צריכים כל הזמן להבין, באמת, תראה, המפלגת הצינות הדתית יאמר לזכותם שהערכים שלהם באמת מוצקים כמו בטון, הם לא זזים ימינה ולא זזים שמאלה, אולי טיפה יותר ימינה, אבל הם באמת, הערכים שלהם, הם כל הזמן חוזרים עליהם, והם גם מאוד ברור מה הם מביאים, הם אומרים, אני שואלת ברעיון את אנשי ימינה, את אנשי הצינות הדתית, מה אתם מביאים איתכם את הדברים, הם אומרים, משילות, מערכת המשפט, ההתיישבות ביהודה ושומרון וכו'. כשאנחנו שואלים את ימינה זה כל פעם משהו אחר, וצריך להיות מאוד מאוד יציבים עם הסיפור הזה. אם אנחנו רוצים באמת ממשלת ימין, ודיברתם על מנדלבליט, ולדעתי זה הנושא הכי בוער, הנה אתמול מנדלבליט וישיבת הממשלה, אומר לא נוכל לעשות איזשהו, בעניין המחוסנים שיכנסו לבעלי עסק, לא נוכל, לעסקים, לא נוכל לעשות איפה ואיפה, כלומר לא נוכל להגיד לאנשים לא מחוסנים אל תיכנסו לעסקים או למקומות. זה יכול ליצור עוד פעם אנדרלמוסיה, ואומר את זה יועץ המשפטי לממשלה אתמול בישיבת הממשלה. אז אתם יודעים, כל דבר שאנחנו רוצים להתקדם עוד כמה צעדים קדימה, בסוף בא מנדלבליט ובולם את זה. עכשיו, מילא אם היינו אומרים, טוב, החוק אומר כך וכך, או למשל לגבי מורים, הוא אמר צריך להביא חקיקה ראשית. אז למה זה שונה? אנחנו לא יודעים, אנחנו כל פעם מקבלים איזושהי הדלפה לגבי האמירות שלו וממשיכים הלאה. וראינו מה קרה עם ההפגנות, ועוד פעם אני חוזרת לזה, כי עכשיו בעלי עסקים פותחים על דעת עצמם, ראינו כל מיני בעלי עסקים שמתראיינים, ובעלי מלונות שמתראיינים, ואומרים אנחנו פותחים. והכל סבבה, כלומר הכל עובר בסבבה. אבל רק לפני שבועיים סיפרו לנו שכשיש לוויה המונית זה אנרכיה, אז מה ההבדל בין אנשים שמפרים את החוק ופותחים עסקים לבין אנשים שמפרים את החוק ויוצאים להתקהל? אני אגיד לך מה ההבדל. אני אגיד לך מה ההבדל. אני אגיד לך מה ההבדל. אלה שהולכים להפגנה ולא עושים את זה כהתרסה ודווקא, גם עוברים על החוק, אבל זה אחד. אלה שגם עושים את זה דווקא ועוד נותנים לזה פומבי וגם מסיתים לעבור על החוק, זה הרבה יותר קשה מאשר אלה שהולכים ללוויה. כן, בדיוק, והסיפור הזה, אבל אנחנו רואים, בוא, תראה מה קורה פה. הם מתראיינים בתקשורת, והם מתראיינים כאילו, הם עושים לכולנו טובה. עכשיו, אני צריך להבין, הממשלה, אני רואה את ההדלפות מהישיבה הלילית, ישיבת הממשלה הלילית, ויש פה, גם שמעתי אתמול את סגן השר יואב קיש שאומר, כחול לבן כל הזמן דוחפים אותנו לפתוח, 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 ואנחנו באמת צריכים להתמודד עם הדבר הזה, להחזיק עוד קצת ולראות איך אנחנו גם יוצאים בצורה הדרגתית. עכשיו גם המומחים שכחול לבן מביאים אומרים שזה מאוד מסוכן לשחרר עכשיו ולצאת מהסגר הזה בלי אחריות, ואנחנו עדיין באחוז המקדם הדבקו עדיין מאוד גבוה. אז איך זה מתיישב עם כל הדבר הזה, וכל האמירות של מנדל בסופו של דבר? אנחנו... כן. כן, גם הבוקר יואב קיש אמר שהוא מקווה שמערכת האכיפה תפעל מול אותם בעלי עסקים שעושים דין לעצמם ומכריזים שהם יפתחו לפי הקוד הירוק וכולי, אז הוא מקווה שמערכת האכיפה תפעל. ארז, זה לא יעזור. אתה יודע מה, זה לא יעזור. לקוות, צריך לעשות, אבל זה לא עניין של מערכת אכיפה. יש פה אווירה ציבורית
שהכל מותר, אמרנו, זה התחיל בהפגנות, אני כל הזמן חוזרת על זה. ברגע שהתרת ההפגנות, התרת הכל. יש פה מערכת, יש פה אווירה ציבורית שהכל מותר. אי אפשר כל היום לזרוק הכל על המשטרה ולהגיד למשטרה, תעשו ככה ותעשו ככה ותסיבו שוטר ליד כל בית עסק. ובסופו של דבר יש פה אווירה כזאת שהכל מותר. יש פה חברי כנסת מכחול לבן, שרים מכחול לבן, יושבים בממשלה, וכל הזמן זועקים, תפתחו, תפתחו, תפתחו. אני רוצה, יש כן. פה את שאשא ביטון, חסרת האחריות שמתלוננת שלא פותחים, שלא, כן. היא לא יכולה לכנס את ועדת הקורונה שלה עוד פעם בשביל כל הפופוליזם הזה. זה לא יעבוד עם אכיפה, זה פשוט לא יעבוד עם אכיפה. צריך להיות פה אווירה ציבורית של משבר, של מלחמה, שאנחנו חייבים לסיים אותה ביחד. גם אווירה ציבורית וגם עוד משהו אני רוצה להגיד. כשנתניהו היה בממשלת ימין, לבד הוא עשה את כל הדברים כמו שצריך, כי אף אחד לא הפריע לו. עם החיסונים, כשהוא פעל לבד, הוא הרים טלפונים לחברות התרופות. עד היום אגב, הוא ממשיך להרים טלפונים עד היום, אני יודע, לחברות התרופות, כדי להמשיך להביא את החיסונים. כל הדברים האלה, כשהוא עשה לבד וקיבל את ההחלטות, זה היה מעולה, זה היה מושלם. ברגע שיש את הממשלה מטורללת הזאת על הראש, ואת כל הדברים מסביב, זה מה שמפריע בעצם. תראה, ואתה רואה גם אמירות של נבחרי ציבור, אחרי הבחירות. אמירות של נבחרי ציבור, אנחנו כל הזמן אומרים בימים האחרונים שחייבים לקדם את עניין החיסונים. אמירות של נבחרי ציבור, חלקם הולכים להפגנות, ראינו נציג של ישראל ביתנו הולך להפגנה של מתנגדי חיסונים ונוען שם ללא מסכה. טוב, אנחנו יערה, תסליחי, נצטרך לסיים בזה, כי כבר, תדעת איך זה עובד בקונטרול, את מכירה את זה כל יום גם כן באוזן. אז תודה רבה לך על הדברים המעניינים כרגיל. יום טוב, חברים. תודה. ואנחנו ארז יוצאים להפסקה אחרי המבזק, ואז השעה השנייה שתהיה לא פחות מעניינת. יאללה. בוקר טוב ישראל, השעה השנייה שלנו כאן, עוד מעט אנחנו נהיה גם עם איתמר בן גביר, ועוד מרואיינים מעניינים, כנרת ברש איתי איתנו, ככל שנספיק. כן. עכשיו מצטרף אלינו הרב אביעד גדות, סרן במילואים, תורת לחימה, בוקר טוב. בוקר טוב. תגיד, גם אצלך בבית יכול להיות שפתאום, שהוא לא מובטח כמו הצבא, שיפרוץ מישהו ויטייל לו ויעשה מה שהוא רוצה, או שזה רק בצבא נהיה כל שני וחמישי איזה בדואי בא לו ועושה מה שהוא רוצה? הבעיה אצלי בבית שאין לי שין גימל שאני יכול להאשים אותו, או לומר שהוא בדיוק לא סגר את הדלת, לכן שם הבעיה. זה השין גימל השם או מעל השין גימל? פה הבעיה, השאלה היא מי השין גימל. אני חושב שנקודה ועוד נקודה ועוד נקודה שכל הציבור רואה במשך תקופה ארוכה חייבות להצטרף לאיזושהי תמונה מערכתית, וכשאנחנו מדברים על בעיה מערכתית, כמובן שהשין גימל הוא מי שאחראי על המערכת. יש בצהל קצינים בכירים עם דרגות, עם מזכורות, שאמונים בדיוק על התחומים האלה של הגנת המחנה, שחוסה בצילו של אגף המבצעים של צהל ופיקודו של אלוף אהרון חליבה, שאגב זומן לוועדת החוץ והביטחון בדיוק בחודש שעבר, ב-25 לינואר, וניסה לספק הסברים ולהסביר איך דווקא הגנת המחנות בצהל מתעצמת. לצערי, גם פה הוא לא דבק בערכי צהל ולא הודע על האמת ולא הודע שיש פרצה עצומה בכל המערך הזה שמתמוטט לנגד עינינו פשוטו כמשמעו. מי חלם, אני עצמי, בשיח עם מפקדים בכירים, אמרתי שהופתעתי מאוד לראות שהבעיה קיימת גם במחנות חיל האוויר שהם מאובטחים פי כמה מאשר המחנות של זרוע היבשה. הנה גם שם צוות שודדים בדואים או יחיד או... אבל אולי, אולי... עדיין לא יודע, מהקלים ביחידות שלמות שירדות במסוקים, בשלדג, יש לך גדודים שמאבטחים את... אבל אולי, אולי, אולי ניקח את זה למקום הזה שה... שין גימל, שהוא מי שלא יודע, שומר גדודי, זה ראשי התיבות. אולי השין גימל בשנים האחרונות הפך להיות שין גימל שומר גנבות, והתפיסה של צהל היא בכלל לא לשמור על ביטחון החיילים ולא הבסיס, ובוא עכשיו יש גנב, אז אנחנו לא נורא, זה רק גנב. תראה, אותו גנב, שאני בכלל לא יודע עד כמה הוא מודע לליקויים ולכשלים שהוא חושף, אולי צריך לשלוח לו פרחים. אם הוא גנב, אם הוא גנב. בסוף מדובר בשודדים בדואים, וכבר מחזל אנחנו יודעים שההבדל בין
פעילות פלילית לפעילות חבלנית לאומית הוא דק מאוד. לכן אגב, לפי ההלכה, צריך לחלל שבת גם כשרואים גנבים שגונבים תבן וקש. פה אנחנו לא מדברים על תבן וקש, אנחנו מדברים על אמצעי לחימה. אנחנו מדברים על 80 כלי נשק שנגנבו רק בשנה האחרונה. אגב, אנחנו בשבוע האחרון, בשבוע C של גנבות, שיש מקרים שעוד לא פורסמו, אנחנו צריכים לפנות לוועדת החוץ והביטחון בעניין. שבוע C של גנבות בהיקפים ובפריסה של בסיסים שהיא לא תאומן. אני מזכיר שבשלשום, באותו ערב שבו התרחשה אותה פריצה לבסיס חיל האוויר בנבטים, שר האוצר ישראל כץ העביר סיכם עם הרמטכ"ל על העברה של 2.3 מיליארד שקל לצה"ל כדי להיערך לאיומים האמיתיים, בסדר, שבאמת מתרחשים עלינו מצפון ומדרום, אבל אנחנו שומעים להם שהבעיה של צה"ל היא לא כסף, היא לא תקציב, הבעיה היא הרבה הרבה יותר עמוקה. תאר לך מה יקרה במלחמה הבאה, וכולם מדברים עכשיו על מתיחות מאוד גדולה בגבול הצפון, מה יקרה במלחמה הבאה שכל הגדודים, גדודי המילואים יוציאו את הימ"חים שלהם, ויהיו לך שיירות ושטחי כינוס ובסיסים לוגיסטיים מאולתרים. מה יקרה שם כשהבדואים שיודעים לפרוץ בסיסי חיל האוויר ובסיס צאלים ובסיסים סגורים, פתאום יוכלו לקחת מכל הבא ליד מאותם בסיסים מאולתרים? מה אנשי המילואים יצטרכו לעשות שהם יראו בדואים עם טרקטורונים באים וגונבים? יוכלו לראות בהם? לא יוכלו? יצטרכו לבקש אישור מהפצ"ר? עכשיו מאות אנשי מילואים שבדואים פושטים להם על הציוד, זה פשוט לא יאומן. הבעיה העיקרית... כן, הבעיה העיקרית שלא נעשה שום תהליך אמיתי, לא של תחקור, לא של למידה, לא של הפקת לקחים, לא של הסקת מסקנות. אני מזכיר לך שראש אכ"א הקודם, אלוף חגי טופולבסקי, שבדואים גנבו לו לפטופ, מחשב. אחד. כן, כותבת לנו כאן, כותבת לנו כאן ריקי, ברגע שלא מתייחסים לגנבים בדרום שהורסים חקלאים, זה ברור שזה יעבור לצבא, וכבר לא רואים אותנו, כן, ארז. יש פה, אבל תראה, יש פה גם את הבעיה של השין ג', אבל יש פה גם את רוח המפקד שהשין ג' יונק אותה, כי ברגע שבא רכב במהירות גבוהה, השין ג' הוא לא דורמן בניו יורק, אתה יודע, שפותח את הדלת כזה בנימוס ושואל את הבן אדם לאיזה קומה אתה צריך. השין ג' אמור לשמור על הכניסה למחנה, וכשבא רכב במהירות גבוהה, הוא צריך לכוון את הנשק, ואם הרכב מהם לפרוץ לבסיס, הוא צריך לירות, כדי למנוע את הפריצה לבסיס. אני מאמין שההוראות פתיחה באש עדיין לא שונו, ואומרות כמו אצל אותו אחד בדרום, אל תירא, הוא רק גנב את הרכב. אז יש הוראות פתיחה באש, אבל יש רוח המפקד, ויש את אימת הפרקליטים. תשמע, אנחנו ראינו את המקרה בקדומים, של אותו לוחם סיירת גולני, שחשש לפתוח באש, אני חייב להודות. הרוח כרגע בשטח, שבאמת נובעת מרוח המפקד, היא של חשש. אם חיילים שנוסעים בשיירה בכפר קובר, חוטפים בכתבים ולא משיבים אש, יש חשש. אז גם, אתה יודע, רכב שבא ופורץ לתוך הבסיס, הרב אביעד גדות, אנחנו פשוט גם עם איכות הקו איתך היא באמת לא טובה, ואנחנו נקצר את השיחה, אולי נשלים אותה מחר. לפרסה הזאת של חדירת השודדים הבדואים, אבל אנחנו לא שומעים טוב, אז זה לא יעזור שתגיד עוד פעם. תודה הרב אביעד גדות. אנחנו, ארז, אנחנו שומעים את הדברים, לצערנו אנחנו מסיים את השיחה כי פחות שומעים טוב, אנחנו מקשיבים לרכשי התגובות של הצופים שלנו שכותבים שפחות שומעים טוב, ולכן אנחנו צריכים לשפר, אז נמצא במקום שהקליטה בו היא בעייתית, רב אביעד גדות, ולכן נתקשנו. אבל בכל מקרה, ארז, תשמע, נגעת בנקודה המעניינת, וצריך לומר, תשמע, מה שקורה בצהל זו הזיה, וזה בתקופה של אייזנקוט בכלל, זה הייתה התגברות אדירה של חדירות לבסיס, ואני זוכר שגם אז, בהתחלה ניתנה הוראה לא לראות, ואחר כך לכיוון הרגליים, וזה, כל מיני המצאות, ואני זוכר את הסרטון שפרסמנו לראשונה ב-04-04, של הבדואים עושים דווארות עם הטרקטורונים שם מול העיניים של החיילים, וצוחקים עליהם, פשוט עושים להם גם קולות, וצוחקים עליהם, ותנועות, וכללות, מסתובבים ביניהם, ומה החיילים שלנו יכולים לעשות? גורנישט, שום דבר. טוב, אנחנו נמשיך אחר כך עוד בנושא הזה, אולי נשאל קודם כל את איתמר בן גביר, חבר הכנסת לעתיד, אולי הקרוב. בוקר טוב, איתמר. בוקר אור, בוקר נפלא.
אז סיימת להתפלל לבוקר והכל בסדר. כן, אתה יודע, הייתי בתוכנית בוקר בתל אביב, אז הלכתי כאן לחב"ד, אין כמו בית חב"ד, רמת אביב, ישיבת חב"ד, וברוך השם, שתקובל ברצון התפילה בעזרת השם. אמן, אמן. הבן אדם כבר ברמת אביב, הוא לא, איזה חברון איזה זה, הוא בציונות הדתית, הוא כבר ברמת אביב, אתה מבין? אתה מבין בו, אז מה הולך כאן, אני כל היום מדבר על נתיבות ושדרות ואופקים, וארץ מכניס לי כבר גם ברמת אביב. יכול להיות שגם אתה ניהלת מסע ומתן עם בנט מאחורי הקלעים ולא ידענו, מי יודע? כן, אה? הייתם מה, אחרי הרעיון תקפוץ לאספרסו בקניון שם. טוב, אתם תעשו את החשבונות שלכם אחר כך, אני מזמין אותו לאספרסו בקריית אתא או בקריית ארבע. טוב, איתמר, תשמע, דיברנו כאן גם על החדירה לבסיס הצבאי, הטירוף הזה שזה, אתה יודע, זה, איך אומרים, אשכרה, אין ריבונות. אתה יודע, אני ממש לפנות בוקר, נסעתי לאולפן ועברתי דרך מחסום תרקומיה, בוא, אז אתה מכיר את האזור. כביש 35, כן. בדיוק, בדיוק, כביש 35, ואחרי המחסום, גם ביום ראשון וגם הפעם, יש קק עצום של מסעיות, מכוניות, אתה יודע, כל מיני כאלה שמגיעים מיהודה ושומרון, ואתה יודע, זה היה פשוט מדהים לראות, אין משטרה, אין משטרה, המשטרה לא נמצאת שם, ביום ראשון זה קרה לי אותו דבר. שאלתי המשטרה, אמרתי, תגידו לי, מה קורה? כאן אמרו לי, לא, לא, זה לא שטח בשליטתנו, אנחנו לא שולטים שם, אנחנו כן שולטים שם, אנחנו מאבדים, מאבדים את הדרום, מאבדים את הצפון. אני שומע ומזדעזע סיפורים מסמרי לב על פרוטקשן, על טרור חקלאי. אתה מדווח, דיווחת בועז באולפן שלך, אני אומר, אלפי פעמים, אי אפשר כבר לעקוב, על כמות הפעמים שפוגעים פגיעות לאומניות קשות בישראל, ביהודים, פוגעים קישות פגיעות קשות. גם בכל האזורים בארץ, ואין פוצה פה ומצפצף, אין שלטון. וזה אחד הדברים ששואלים אותי, מה אתה רוצה לעשות בכנסת? אחד הדברים שאנחנו שמנו לעצמנו למטרה, זה באמת להחזיר את הריבונות, להחזיר את המשילות, לא רק ביהודה ושומרון, אלא גם בקריית גת ובנתיבות ואופקים ורעת ודימונה, ואום אל פחם, והצפון, והדרום, אנחנו פשוט מאבדים את עצמנו לדעת. מאבדים עצמנו לדעת. תגיד איתמר, בהרגשה האישית שלך, אם אני לוקח אותך רגע לבחירות, לעומת הסיבובים הקודמים, הסיבוב הזה, נקרא לו הרביעי, למרות שקמה ממשלה וזה מחדש, אבל הסיבוב הרביעי הזה, הפעם ההרגשה, ורצת בכל הסיבובים, הפעם ההרגשה שלך טובה יותר? כן, כן, הרגשה מצוינת. אני גם רואה את ההרגשה הזאת, איך אומרים, אצלי בוואטסאפ ובטוויטר ובפייסבוק וגם ברחוב, אנשים וגם לראשונה בסקרים. נכון, אנשים שהיו איתנו, לדוגמה, במועד ב', אמרו לי, אני מתלבט, אני היום ודאות. אנשים שבמועד א' הצביעו, אומרים בוודאות, אנחנו מצביעים. אנשים שבמועד ג' כבר לא היו, אומרים לי, תשמע, עכשיו זה, אנחנו איתך, רע, אתם עוברים. אני מרגיש את זה, אני מרגיש... איתמר נשמע עכשיו כמישהו שפרצו לו לבסיס, או. טוב, אנחנו נעלה אותו שוב את איתמר בן גביר. פרצו לו לרמת אביב. בשאלה המעניינת, אתה יודע, כאילו, למה אני שואל את, אתה יודע, כי אני אוהב להסתכל על התגובות ברשת החברתית. אני שם חי ומסתכל על מה שקורה שם, ואתה רואה יותר תגובות שמגיעות מציבור כזה של מצביעים, שרוצים להצביע לבן גביר וסמוטריץ', שלא ראית אותם בפעמים הקודמות, והם גם שייכים, אתה רואה לפי הפייסבוק שלהם, שהם שייכים למפלגות אחרות בתפיסת עולמם, ובא להם עכשיו לעשות את השינוי הזה. ולכן שאלתי את איתמר בן גביר ארז אם הוא רואה את הדברים כך. כן, אני חושב גם, תשמע, זה אינטרס של הליכוד ואינטרס של הימין שהציונות הדתית תעבור, כי אם אמרנו מקודם, בלי בנט אין... אין ממשלת ימין, וזה לפי הסקרים היום, אם הליכוד יזנק בסקרים, עזוב יזנק בסקרים, יזנק בבחירות, אז אולי סיפור אחר. הציונות הדתית מאוד חשובה, ארבעה המנדטים האלה מאוד חשובים לממשלה, אם חלילה וחס הם יהיו פחות מארבעה מנדטים, לא יעברו את אחוז החסימה, אז יהיה אובדן של קולות מאוד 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 יקרים. הציבור מבין את זה בו, אז הציבור חושב שכן, הם צריכים להיות... בכנסת, וכן, צריכה להיות איזושהי מפלגה, אתה יודע, אידיאולוגית חזקה, ש, ש,
שבאמת תטמיע את האידיאולוגיה הימנית, האמונית, בסדר היום הציבורי, זה דבר מאוד חשוב. והנה איתמר חזר בשאלה המעניינת איך הוא מרגיש לקראת הבחירות, אז הנה שוב. כן, אז אני אומר, אני מקווה שהקמפיין כאן יהיה קמפיין באמת חיובי, שידגיש את החיוב, יש לנו כל כך הרבה הדגשים טובים, וידגיש את החיבור, ובעיקר, בעיקר, בעיקר יסביר לאנשים שיש לנו היום הזדמנות פז שלא הייתה בכל השנים האחרונות. זה באמת לעשות ממשלת ימין מלא, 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 ואם זה יקרה, אני חושב שכולנו נשמח, זה יהיה טוב לכל ישראל. איתמר, יש איזה מחלוקת בינך לבין בצלאל שהיא לגיטימית, וכמו שאתה צייצת גם בטוויטר, זה בסך הכל בלוק טכני, בצלאל אומר, מי שלא יעשה חיסונים, לא ייכנס לבתי עסק, למסעדות, טיסות לחול, לא זוכר בדיוק במה הוא פירט שם, ואתה באת ואמרת, אני בעד שכולם יתחסנו, זה חשוב מאוד, אבל אי אפשר למנוע מאנשים להיכנס למסעדות אם הם לא יתחסנו. עכשיו, זה גם, אתה יודע, קצת סוג של משילות וגם עניין של שמאל-ימין, כי מי שהולך נגד החיסונים ומי שלא רוצה שיתחסנו הרבה, מי שרוצה שיתחסנו רק באפריל, מאי, אחרי הבחירות, זה בעצם השמאל צריך, לא כל השמאל, אבל חלקים בשמאל צריך להגיד את זה בצורה ברורה, והימין רוצה שיתחסנו, כי זה טוב לעם ישראל ולמדינת ישראל ולמגזר העסקי ולחיי האזרחים. אז אני דיברתי על זה, כנראה שלא שמעתם אותי, אני אחזור על הדברים שאמרתי. אני רק קראתי את הציוץ בטוויטר. אז אני התנתקתי כבר מהקו כנראה. אני בעד, כן. בצורה הכי חד משמעית, בעד להתחסן. אני קורא לפעילים שלי, אני אומר לאנשים, אשתי התחסנה, אני, לשמחתי, הייתי עסוק מאוד בחתימה, בלסגור את ההסכם, אני מתכוון להתחסן, זה צו השעה, זה נכון, לכו להתחסן. אבל, וכאן האבל הגדול, יש לי מחלוקת עם בצלאל בנושא הזה של סנקציות כאלה ואחרות. אני נגד מה שבא בכפייה. אסור לנו לקפות על ציבור, ותדעו לכם, מהניסיון שלי גם, כשקופים על מישהו משהו, זה יוצר בדיוק, בדיוק את, את העניין ההפוך. אני חושב שזה לא סנקציות, אבל... איתמר, זה לא סנקציות, אתה מאפשר למי שהתחסן להיכנס למסעדה. אתה כן נותן למי שהתחסן לעשות דברים, אתה לא אוסר על מי שלא. אני לא בטוח שההתנהלות הזאת היא חוקית, אני בטוח שהיא בעייתית. אני יודע שיש בעיה בקרב כל מיני ציבורים, אז אני אומר, בואו נעודד אותם, בואו לא נפחיד אותם, בואו לא נדחוק אותם לפינה. זה תפיסת יסוד שלי, אגב, בהרבה מאוד תחומים. אתה יודע, הם מנסים כל הזמן השמאלנים להפחיד ולהגיד, באמת, אני באופי שלי מאוד מאוד ליברלי, באופי שלי, אני מאוד בעד זכויות אזרח. אז אני אומר עוד פעם, לעודד לחסן חד משמעית, להסביר את נזקי הקורונה חד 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 משמעית. אבל אני לא הייתי רוצה שנגיע למצב שבו מדינת ישראל כופה על אנשים לעשות משהו. זה לא מתאים, זה לא נכון, זה לא ראוי, וזה בדיוק יוצר את התופעה ההפוכה. כן, שאלה כלכלית... איך אתה אוהב כלכלה, ארז, אתה וכלכלה, זה, כלכלה, כי... זה כמו בן גביר ומערת המכפלה, להבדיל. כן. תשמע, אתה יודע, הבאתי תמיכה בך בציונות הדתית בטוויטר, אז הגיבו לי, מה, אתה סוציאליסט? איתמר, בן גביר סוציאליסט. מה אתה אומר, איתמר, תענה להם. קודם כל, הייתי שולח אותם ליועץ הכלכלי שלי, יש לי יועץ מיוחד מאוד לענייני כלכלה. שאני מתייעץ איתו, זכיתי להתייעץ איתו כבר כמה פעמים. בטח, עם הסכומים שאתה גובה בעריכת דין, אז אתה יודע... אחלה יועץ יש לך. הוא עשה לי את הפרובונו, ארז יודע על מי אני מדבר. אבל... לא, ממש, ממש. אני תמיד נזכר, סליחה איתמר שאני כותר אותך, אני תמיד נזכר, הסתובבתי עם איתמר בן גביר באיזה דיון, הוא ייצג אותי את 04-04 דיון מול בני סכנין, עשה להם שם מה שנקרא, לא פנדל, גולים עוד לפני ששרקו. וככה מיד פטרו אותנו מהסיפור הזה והעביר להם השופט, הלו, במילים אחרות את התעסקו עם איתמר. אבל אני חייב להגיד לכם שהסתובבנו שם בבית המשפט, כל שנייה יוצאת איזה קלדנית, איזה עובד או איזה מישהו, הולכים לעשות סלפי עם איתמר. בשקט הם באים, שלא יראו אותם השופטים. לא יאמן, אתם לא מבינים איזה אהבה יש לאיש הזה. לא אומרים שפחו של אדם בפניו, אבל בטלפון אפשרי. כן, חזר עכשיו שלכם. תודה, לא, אני ממש לא סוציאליסט. אני מזכיר לכם שאני, לכל השנים האחרונות, אני בעל עסק. ואתם יודעים מה, אני ממש מסכים, שמי שמדבר על כלכלה ומי שהולך לכנסת, צריך להיות ברגע הזה של להוציא חשבונית, לנהל משרד. אני למדתי הרבה הרבה מהניהול משרד שלי בכל השנים האחרונות, שמאוד קשה להתפרנס במדינה הזאת.
וכמה שאתה יותר מצליח, זה לא עוזר, כי בסוף בא מס הכנסה וכל מיני מיסים כאלה ואחרים, ולוקחים לך לא חצי, זה כבר יותר מחצי. בסוף על כל 100 שקלים שאני מקבל מלקוח, נשארים 30 שקלים. וחבר'ה, ושניכם יודעים, אני אחד שעובד מ-5 וחצי בבוקר, עד לפעמים 1-2 לפנות בוקר, ויש לי עובדים, ואני צריך לפרנס משפחות. אז אני לגמרי, לגמרי, לגמרי תומך בשוק חופשי. זה נכון, עדיין יש לי מוטיבים שאני חושב שחייבת להיות חמלה, שאנחנו חייבים בד בבד עם השוק החופשי ועם הפרטות ועם כל מיני דברים כאלה, גם לדאוג לעני ולדאוג לקשיש ולדאוג לנכה. אני לא הייתי רוצה שבמדינה שלי, בחסות המרדף אחרי הכסף, נזרוק אנשים כאן ברחובות, אבל אני לגמרי, לגמרי מקבל את כל התפיסה שאומרת חבותיי, תיתנו לשוק להתנהל ותיתנו לבעל עסק עצמאי קצת לנשום. איתמר. כי אם אני נושם, יש לי עובדים, גם הם מרוויחים. איתמר, בוא, אני רוצה רק להעיר לך משהו לסיום. בינינו, איתמר, אפשר לנהל עסק במדינת ישראל, אפשר להרוויח, אבל כשאתה לוקח את כל הכסף של העסק שלך כדי לשלם לפעילי מפלגה, כדי לשלם להם בזמן ולא להלין שכר, וכשאתה לוקח את הכסף כדי לממן לימוד תורה במערת המכפלה ואת פיתוח חברון וחילוץ נערות מכפרים יהודיות, מכפרים ערבים, וכאלה דברים, אז מה לעשות? אתה לא מרוויח הרבה, איתמר, זה מה יש, אתה מבין את זה? קח את הכסף, תעשה לביתך, ותראה שאפשר להרוויח הרבה כסף. אבל כשאתה תורם את כולו, אתה לא מרוויח. אני גם מכיר אותך, איתמר. אני אפתיע אותך, תשמע תניה. אני למדתי בשנתיים שלוש האחרונות מה זה לגבות כסף. ובוא, גילוי נאות, אני הולך עכשיו לכנסת, אני הולך לקבל שכר פחות ממה שהרווחתי, בעזרת השם. תפסתי את אשתי חיילה, כזאת צדיקה, אמרתי לה, חיילה, את מבינה את המשמעות. אנחנו יכולים לעשות הרבה כסף בעריכת דין, אבל גם היא וגם אני, מה לעשות? ארץ ישראל, עם ישראל יותר חשוב בעינינו. אבל ארז, אני לא מדבר על עצמי. אני רואה את כל העסקים שמסביבי. אני אומר לך שאנחנו יכולים להקל עליהם יותר, שאנחנו יכולים לבוא לקראתם יותר, ואני מכיר עוד פעם, יש לי יועץ כלכלי, אני לא, אתה יודע, אני אומר את זה. טוב, איתמר. יש לי יועץ רציני ביותר, שנינו, ארז ואני יודעים מי הוא. כן, דש חמה, דש חמה ו... דש חמה לאיילה שהרחה אותנו ברוח מלכים בפרשת חיי שרה לפני שנה, כי האחרונה היינו בתוך קורונה. אז תודה רבה לך, איתמר בן גביר. אז משפט אחד, הזכרת את איילה ואני הזכרתי את איילה, אז אני אגיד דבר אחד, יש צדיקה אמיתית, אתה יודע, מי שצריך לראה את זה אותה? יש אותך אל מאמצא. בדיוק, כי בסוף, היא אימא לשישה ילדים, עם תואר שני, היא מלמדת גם בנווה חנה וגם בנווה שמואל, ועוד חוץ מזה היא עוזרת לי עכשיו בבחירות. ראית, הוא דיבר כאילו מישהי שמתמודדת בזה, פשוט מדהים. אז כן, מאחורי כל, אתה יודע, עומדת אישה וכו'. איתמר בן גביר, תודה רבה לך על הדברים. אולי בקרוב חבר כנסת, מי יודע, אנחנו כבר לא מאמרים ארז כמו איתמר. בעזרת השם, בעזרת השם. הפסקה קצרה ואנחנו מיד חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו. יש מישהו שהבטיח ככה לטפל לי בכסף שלי וקצת ביטקוין, אבל לא, אתה יודע, הוא לא סופר אותי. איציק ישוע, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז, בוקר טוב ארז. בוקר אור, אני שמעתי שעובד עם 10 מיליון שקלים ומעלה, בועז, ככה שמעתי, לא יודע. מי אמר שאין לי? אני לא אמרתי שאין, תגיד לו אבל. איזה הוא עשיר השמח בחלקו, גם אם יש לי שקל אני שמח. אני שמח מכל דבר, גם אם אין וגם אם יש. ותמיד חצי הכוס המלאה, למרות שהרבה פעמים רואים אותי מתעצבן. אתה יודע זה. אבל כן, טוב, כן. איציק וארז, הבמה שלכם, הכלכלית שלכם, רק בלי קרנות גידור ודברים שהציבור לא יודע מה אתם רוצים ממנו. קודם כל, מבחינת איציק לדעתי, זהו השיר השמח בביטקוין שלו, אבל איציק, בוקר טוב. בוקר טוב. תשמע, בוא, אז קודם כל מנכ״ל טסלה בעצם אמר השבוע משהו מדהים, השבוע זה היה סוף שבוע שעבר, שהוא יאפשר לאנשים לקנות את המכוניות בביטקוין. הוא שיגיע את כל שוק הרכב, הוא משיגיע את כל למעלה. שוק הרכב. ותגיד לי, איציק, שאלה, אני אפתח בשאלה. הוא מוכר רכב במטבע אחד ששווה 44,000 דולר, אז יש רכב שם ששווה 44,000 דולר, ויום למחרת המטבע יורד לציני, איציק? כן, כן, כן. אז השאלה היא, רגע, הבאתי אתכם, אז השאלה היא, למה לקבל מטבע שהוא לא יציב? זו השאלה. כן, שכרגע הוא עדיין לא יציב, ויש עוד זמן עד שהוא יהיה יציב, אם בכלל. אז
מטרה, אוקיי, אני מסכים איתך. אז קודם כל, ברור לנו שהקנייה של הביטקוין עכשיו שהוא קנה, שטסלה קנתה, האיש העשיר בעולם קנה עכשיו ביטקוין, עדיין אנחנו לא בשלב... מיליארד וחצי דולר, נכון? נכון. מיליארד וחצי דולר הוא קנה, כן. כן, אבל המסיבה שהם קנו זה לא בשביל לקבל עדיין תשלום עבור רכב בביטקוין. אנחנו עדיין לא שם, מהסיבה הפשוטה שאתה אמרת, מחיר הביטקוין לא יציב. אתה קונה, אתה משלם על ביטקוין, אז בביטקוין עכשיו שהוא 44,000 דולר מחר, ואני עכשיו כבר יכול להתקרב ל-50,000. אני מסכים איתך. הסיבה שכן החברה קנתה את הביטקוין, הסיבה יותר הגיונית, וגם אנחנו רואים את זה בדיווח שלהם, זה שהם לא סומכים על הדולר. הדולר בשנת אינפלציה, וגם כנראה בשנה הבאה, והערך שלו ממשיך לרדת, אז למה להחזיק דולרים? זה מאוד מקובל שחברה, בחלק מההון שלה, ממש כמו כל בן אדם ומשפחה שמנהל את תקציב, מגוונים, לא מחזיקים הכל במזומן. אז בטסלה היה 20 מיליארד דולר במזומן, והם החליטו מיליארד וחצי נשים על ביטקוין, בשביל שזה ישמור על הערך שלו, להבדיל מהדולר שלו שומר על הערך. שאלה עכשיו... אני רוצה לשאול את שניכם שאלה, איציק. איזה, כי בזמן שאתה מדבר אנחנו רואים את המטבעות, אמנם זה מטבע וירטואלי, אבל אנחנו רואים את הביטקוין על המסך. איזה ביטחון, ביטוח, נקרא לזה כך, יש למי שמתעסק עם המטבע הזה במידה והחברה הזאת נופלת, סוגרת או עושה הונאה? החברה או המטבע? מה השאלה אותם? החברה, מי שמחזיק את הביטקוין. אותה מערכת משחק, אני מאוד מתכוון אליה. כל מה שעומד מאחורה. מאחורי הביטקוין, אוקיי, אז מה שיפה זה שמאחורי הביטקוין עומדת טכנולוגיה. טכנולוגיה שהיא בטוחה, היא אף פעם ב-12 שנותיה לא נפצה. זה מערכת העברת תשלומים גלובלית, פומבית, כן? במקום שבנק ינהל את הכסף שאני מעביר לך, שאנחנו מעבירים אחד לשני, אנחנו יכולים על גבי רשת הבלוקצ'יין של הביטקוין להעביר אחד לשני מטבעות. בכל מקום בעולם, בלי שום בנק או חברת אשראי שתעמוד ביני ובינך. למעשה מה שהביטקוין עושה לכסף, זה מה שהאינטרנט עשה לעולם הפרסום. הוא פותח, הכל פתוח, הכל חופשי, זורם יותר בקלות. יש לי שאלה אליכם מהקהל. כן. הראל העוז שילה גבירת שואלת, הבורסה בארץ ובעולם לאן? שאלה טובה. אז שנייה, לפני השאלה הזאת, תכף נענה לה, אני רוצה רק להגיד הערה אחת על הביטקוין בועז, לפני שאיציק יענה לה ואני אולי אגיב עליו, אם הוא יגיד דברים שאני לא אוהב. הביטקוין, שוב, אף אחד, גם לא איציק, הצליח להסביר לי האם הביטקוין צריך להיות שווה 44,000 דולר, או 10,000 או 5,000 דולר. בגלל שאין הסבר למה הביטקוין, כמה הביטקוין צריך להיות שווה, הביטקוין הוא כרגע הימור. הוא יכול לעלות הרבה והוא יכול לרדת הרבה, ואת זה בועז חשוב לי להגיד מאוד לצופים שלנו, מי שיש לו כסף פנוי שאין לו בעיה להפסיד אותו ורוצה להמיר על הביטקוין, בסדר. השקעה סולידית זה לא השקעה עם תובנה כלשהי, זה גם בעייתי. כל מי שמשקיע בבורסה ושם כספים בביטקוין או בכל דבר אחר, לא. או קונה מטבע זר, או זה מישהו שיש לו, זה לא מישהו שאין לו. כן, לא, אבל אני אגיד לך, כן. כשאתה משקיע במניה של חברה, אתה יודע טוב. כמה היא מרוויחה. אבל זה לא השאלה, השאלה עכשיו של הראל גבירץ, מבקשת לשאול, הבורסה בארץ ובעולם לאן, איציק? בארצות הברית אנחנו, זה כנראה שאין ספק, שהבורסה היא כרגע לא משקפת את מצב הכלכלה האמריקאית, וזה אני חושב שיש הסכמה רחבה מאוד לדבר הזה. הבורסה עולה והכלכלה בירידה, והאבטלה גדולה בארצות הברית, ועדיין הבורסה עולה. איך זה? מה שיש היום בבורסה האמריקאית, לפי ניתוח שלי, זה בלון. זה בלון אחד גדול שמי שמנפח אותו, זה הממשלה האמריקאית. מה קורה כאן? הממשלה האמריקאית מדפיסה כסף מהאוויר, סתם ככה לוחצת על כפתור, מחלקת לאזרחים, האזרחים זורקים את זה לתוך הבורסה, והמניות עולות. האם המניות עולות... אז מה זה בעצם בובה דומה לזאת, או בלון דומה לאז בסיפור הנדלן? זה דומה להרבה בועות שהיו בשוק ההון, בדוט קום, או ב-1929 בארצות הברית. ולמה זה? כי הכסף שנכנס לאותן מניות לא משקף בהכרח את מצב החברה. האם החברות גדלו באותה צורה, בכזאת צורה? האם הן מייצרות יותר מוצרים? בוחרות יותר? בוודאי שלא. מה שקורה כאן הוא מצב שאנשים מקבלים כסף בחינם מהמדינה, ובמקום לשמור את זה, בטח לפחות כל החבר'ה הצעירים, במקום לשים קופת חיסכון, לפנסיה וכו', אנשים מזרימים לתוך מניות לבורסה, מתוך רצון לעשות עוד כסף. אתה יודע, כולם יושבים בבית, בארצות הברית כמו פה, משעמם לחבר'ה צעירים, אז הם סוחרים במניות, והם מנפחים ופמפמים מניות ואת כל הבורסה מעלה. האם זה משקף את מצב השוק כעת? ממש לא.
כן, אבל אני רוצה רק להעיר, איציק, שנכון, ענף הטכנולוגיה, אני מסכים, הוא נמצא, הוא סוג של בועה והכל, אבל תשים לב שגם ב-2009, אחרי משבר 2008, התפיסו כסף בארצות הברית, אמנם פחות, אז היה 80 מיליארד דולר כל חודש, בשנה זה פחות מטריליון, עכשיו התפיסו 4 טריליון, וביידן רוצה להדפיס עוד 2 טריליון, כספים הרבה יותר גדולים, אבל גם אז החברות התייעלו, וגם עכשיו החברות התייעלו בצמיחה, רווחי החברות יעלו כמו שהם עלו אז בצמיחה, ההתייעלות בהוצאות והעלייה בהכנסות יגרום לעלייה ברווחים, שיצדיקו חלק מעליית המחיר במניות, ואם תסתכל למשל על סקטורים כמו פיננסים, כמו תשתיות, כמו דברים כאלה, הם לא עלו משמעותית אם בכלל חלק אפילו ירדו ב-2020, ככה שאנחנו צריכים באמת לעשות דיפרנציאציה במניות, בשוק, יש סקטורים או חברות שהן בהחלט בועה, יש כאלה שהם לא, כל עוד ימשיכו להדפיס כסף, יכול להיות שהבורסה תמשיך לעלות, אם החברות יתייעלו, ימכרו יותר, יכול להיות שהם יצדיקו חלק מהעלייה במחיר, בהקשר הזה צריך לשבח אולי את השוק הישראלי, שגם אם הוא עלה פחות, הוא לא משקף בועה, והוא משקף הרבה יותר ריאליות מאשר השוק האמריקאי, זה נכון? זה נכון, כי השוק הישראלי נשמח הרבה, אני מסכים איתך, השוק נשמח, גם לגבי הנקודה הקודמת, הבאת כמה נקודות מאוד מעניינות, ואתה צודק, השוק הישראלי, מה שמעניין בו, זה 50% מהיבוא אצלנו, מבוסס על הייטק, וההייטק הישראלי היה מאוד חזק, ימשיך לעבוד בצורה חזקה מאוד, וכולנו מרוויחים מהסיפור הזה. ישראל גם נהנית משקל חזק, כן, ממדע מקומי שהוא חזק, כשהיום בנקי השקעות גדולים בעולם מחפשים איפה לשים את הכסף, הם רואים שהדולר לא יציב. כן, עיניים מורמות, האם גם השקל ימשיך להיות מעניין בעשור הזה. אני מזכיר לכם שבעשור הקודם, השקל הישראלי היה מטבע החוץ השני בטבעו בעולם. השני, במשך עשור, אחרי הבאט התאילנדי. כך שיש פה כלכלה יחסית, המצב פה הרבה יותר טוב ממה שקורה בארצות הברית, זה בוודאות. כן. אגב, איציק, בוא תגיד לי עוד משהו. שאתה תאהב לשמוע פעם, כי בביטקוין אתה לא אוהב להקשיב לי. הייטק הישראלי, אנחנו ב-2020, בועז, תשמע נתון מדהים, ב-2020 מדינת ישראל גיוסי ההון בטכנולוגיה הישראלית עלו ב-25% ואנחנו מספר אחד בעולם. נדמה לי שאחרינו הייתה ארצות הברית שעלתה ב-3%, עוד מדינה שעלתה ב-1%. כל המדינות האחרות, כל העולם ירד בגיוסי הון לטכנולוגיה. אנחנו פה בי פאר מעל כל העולם. נכון, ישראל לא משיכה להבין בסקטור החזק שלה. אגב, גם המדיניות הממשלתית היא טובה. במה? בזה שהיא לא מתערבת, כן? איפה שהמדינה, גם הפעם, במשבר הזה נפתח, לא להתערב, זה עושה טוב לכלכלה הישראלית. אבל, אתה יודע, אני לא רוצה להראות פחות. היה קשה להקים חברות קטנות וסטארט-אפים קטנים. רוב הכסף שהלך, הלך יחסית בישראל בשנה האחרונה, גיוסי הון לסטארט-אפים, וסטארט-אפים יותר יציבים וגדולים. גם זה חשוב לשים על הדיון הזה. איציק ישוע, תודה רבה לך על הדברים, וגם הסבנו את עוונו של אדון ארז שאוהב לדבר כלכלה. בדיוק. הנה, הסתדרתם שניכם הבוקר הזה, תודה רבה לשניכם. תודה, איציק. אני הולך. לא, לשניכם בתחילת הכלכלה. תודה ויום טוב, איציק, תמיד מעניין לשמוע אותך, תודה רבה. אנחנו נצא להפסקון קצרה ומיד נשוב, לא עם קרנות גידור, מיד. חזרנו חברים, בוקר טוב ישראל, ואין בוקר ואין יום אם אתה לא מדבר עם כנרת ברשי, אז היום לא נראה טוב. מה לעשות? אז בוקר טוב, כנרת יקרה. בוקר טוב, כנרת. עם הפתיח הזה אפשר לסיים, את יודעת. בסדר, טוב. אבל כנרת, את רואה שוב את ה... איך, תראי, כל יום אפשר לדבר עליו. עכשיו היועמ"ש, גלי צה"ל, וחיסונים, והוא מחליט ככה, והוא מחליט ככה. זה אין פה כבר את העניין הזה של ייעוץ, יש רק החלטות. לא מדברים איתה על ביטקוין וקרנות גידור? לא. אוקיי. והשקעות בבורסה, מה יהיה? מה נעשה? תגיד... אני אשאל את מנדלבליט. בוא, אנחנו כבר ממזמן עברנו את העניין שאנחנו חושבים שמישהו פה מושל, לקשה אני אומרת את זה. המשילות נמצאת בידיים של בית המשפט העליון ואדון מנדלבליט. הם אלה שמחליטים. כל החלטה כנגד, כל בקשה או עתירה נגד מנדלבליט נדחית על ידי בית המשפט העליון. הם עובדים בצוותא חדא כדי למשוך את השלטון מהעם, כדי למשוך את בחירת העם.
אנחנו נמצאים פה במדרון חלקלק מאוד מאוד, שאנחנו עלולים לאבד פה את הדמוקרטיה שלנו. חד משמעית. מדרון, אין מילה אחרת, אנחנו גם אין מילה אחרת, אבל השאלה איך אנחנו יוצאים מהסיפור הזה? כי את יודעת, בוא נצייר עכשיו מצב אופטימי, שקמה ממשלת ימין, ולא נכנס עכשיו לפוליטיקה, אבל אנחנו יודעים שרק ממשלת ימין אמיתית תטפל, או יכולה לטפל בעניין הזה, או רוצה לטפל, בוא נקרא לזה ככה, רוצה. השאלה עכשיו, בוא נגיד כמה ממשלת ימין, 61 על מלא לפחות, שלא כוללת כאלה כחלונים, ושכולם באותו ראש. מה צריכים לעשות? קודם כל צריך לשנות ולהכניס את מה שהילד שקד לא עשתה, אוקיי? גוף בודק חיצוני לפרקליטות, כל שיטות המינוי בפרקליטות צריכות להשתנות. לא יכול להיות שבחירי הפרקליטות, הבחירים ביותר, מגיעים רק מתוך הפרקליטות. צריכים להיות אנשים גם שבאים מהמגזר הפרטי, צריכים להיות גם אנשים שבאים מבחוץ. במערכת השפיטה אנחנו חייבים לשנות את הכל. לא יכול להיות שהמקפצה האוטומטית מגיעה רק מהפרקליטות, ואז בית המשפט העליון מפנק אותנו בכיסא מזרחי, כיסא ערבי וכיסא לדתי, וכל השאר זה כיסאות של החברים שלהם. בית המשפט העליון צריך לבוא ולהבין דבר אחד, הוא קובע פה מדיניות, הוא לוקח חוקים שהכנסת מחוקקת והוא מרשה לעצמו לבטל אותם, הוא מרשה לעצמו לבטל החלטות של דרגים מקצועיים. אם את מקימה כנרת כזה גוף, לא יכול לבוא בגץ ולהגיד, אנחנו לא מוכנים שגוף כזה יבדוק אותנו? בוא נעשה את זה בחוק. בוא נעשה את זה בחוק. אז גם את החוק הם יכולים, אז אולי קודם זה פסקת ההתגברות. אבל ברגע שיש לך כוח פוליטי, אתה תעשה את זה. ואתה, אין מה לעשות. בגץ הרי במקום הזה נמצא בניגוד עניינים מובהק. בגץ לא יכול לבוא ולהגיד, אני החלטה שקשורה בי לא אקבל אותה, או אבטל אותה, או נעשה דבר כזה. ואם בית המשפט העליון רוצה לקחת את המדינה הזאת לכאוס, ולהביא אותנו למצב של מרד ממש אזרחי, הוא יעשה את זה. כי זה מה שיקרה. הוא לא כבר שם אותנו במצב כזה. את חשפת את הסיפור של ליאת בן ארי עם הפיצול וכל הסיפור המטורף הזה, שעוד מתנהל גם היום, אמנם זה כבר לא... כבר עכשיו כולם מנסים לסגור. ליאת בן ארי סגרו לה את התיק. נכון, אבל נתנו אפשרות עכשיו לחנוך עוז להגיש שירור. בסדר, אנחנו יודעים איפה זה עומד, אבל זה בדיוק אותה הנקודה שאת מדברת עליה. את הבאת לכאן סיפור מטורף, הצגת כאן מישהי שהיא אמונה על החוק, והיא בעצם עוברת על החוק, היא גם מודה שהיא עברה על החוק, אבל החוק לא עושה לה שום דבר. וזה גם מה שקרה עם החשיפה שלך על אסתר חיות, וזה גם מה שקורה עם כל חשיפות, עם מני מזוז עם ה100,000 שקל שקיבל. זה קורה כאן כמעט כדבר שבשגרה, שהאנשים האלה נמצאים מעל החוק, והציבור צריך להבין שכשהם מעל החוק, הציבור משלם את המחיר. אוקיי? אז הציבור צריך לצאת החוצה. הציבור צריך לתת ולקרוא בקול גדול ורועש, לא בעידן מגפה, אני רוצה שהתחלואה תרד ושנוכל לחזור לשגרה, ורק אז הציבור צריך לצאת פה בכל קורא ולהראות למערכות האלה שמאסנו בהם ובשחיתות שלהם. איך זה קורה? בקלפי. זה יקרה בקלפי רק למפלגות, ואך ורק למפלגות שיבואו והחלטו על דגלן שהן הולכות ליישם את השינוי הזה באמצעות חקיקה חזקה. כי תחשוב שברגע שיש כאן כוח פוליטי חזק, לא 61, לא על המילימטר, כוח של 61 חברי כנסת, ויש פה ממשלה שהיא יציבה ומשילות, השינוי הזה יכול להגיע. השינוי הזה יכול לקרות, כי טיפשים הם לא. הם עריצים, אבל טיפשים הם לא. הם מבינים שברגע שיש כוח פוליטי שמביא חקיקה מסיבית, לשנות את כל ההתנהלות הזו שלהם. הם תפסו פה את השלטון. עכשיו, למה אני אומרת שלטון? הרי זו מערכת משפטית. למה אני אומרת תפסו את השלטון? הם תפסו את השלטון ברמה הזאת שהם לקחו את בית המשפט העליון, נכסו אותו רק לעצמם, לאותם יוצאי פרקליטות, והם בפרקליטות מנהלים שיח באולם שאנחנו מממנים, כדי להטיב אחד עם השני. כדי שמחר מחרותיים, כשליאת בן ארי תרצה אולי להתמנות לעליון, או כשמנדלבליט תרצה לעלות לעליון, אז יהיה לו גוף שמחבק אותו. עכשיו, הגוף הזה הוא שלנו, זה לא הבית של מנדלבליט ולא של אסתר חיות.
זה שלנו, הציבור. ובית המשפט העליון סיים את עבודתו בכך שהוא לא מכיר בעתירות של הציבור כנגד אפליה, כמו שהוגשה בעניין של ליאת בן ארי, שמשתמשת במשאבים של הפרקליטות כדי לדברר את ענייני האישים. אנחנו משלמים על זה, ובית המשפט העליון דוחה עתירות כאלה. בית המשפט העליון דוחה עתירות נגד השחיתות של מנדלבליט. בית המשפט העליון בתוך עמו הוא חי, השופטים שומעים חדשות, שומעים את מנדלבליט בהקלטות שיחה, רואים את התמליל שהגשתי להם, רואים בעיניים את האמירות הקשות ואת הטיוחים ואת זה שמנדלבליט היה נוכח במקום שבו השמידו ראיות ולא פצע פה ושיבש הליכי משפט ושיבש הליכי חקירה. הם רואים את כל הדברים האלה, הם לא עושים דבר, ואז את האזרח הקטן הם מכניסים לכלא על עבירות פחותות בהרבה או מטילים עליו כנסות. זה בדיוק, בדיוק דיקטטורה, זה בדיוק לא דמוקרטיה. זו בדיוק לא דמוקרטיה. נראה לי כנרת שעד שלא יקרה איזשהו משהו שהוא, את יודעת, ממש יעורר את זעם הציבור בהמונה, והציבור לא יצא לרחובות. קודם כל צריך להגיד לו שיצא לקלפי, כי באמת ראינו בסקרים ש-50 ומשהו אחוזים ממצביעי הליכוד בטוחים שהם יצאו להצביע, והאחרים לא בטוחים. אז קודם כל שילכו להצביע. אבל מעבר לזה, שתי מפלגות, ליכוד וציונות דתית, שהולכות להילחם על הדבר הזה, אף אחד לא הולך להילחם על זה. אף אחד לא הולך להילחם על זה, כי שאר המפלגות זה נוח להם. מי תרצה שיילחם על זה? נכון, בני גנץ, בדיוק. שהוא שר המשפטים, שכרגע התיק שלו עדיין בדיוק. אפילו לא סגור בממד החמישי, והוא שר המשפטים, האדם שטען נכון. שראש הממשלה לא יכול להביע את דעתו במינוי פרקליט מדינה, כי הוא נאשם בפלילים, אבל הוא... החברה שבראשה הוא עמד נמצאת תחת חקירה והוא שר המשפטים, זה בסדר. נכון, נכון. אבל גם גדעון שר הממלכתי לא, וגם אחרים לא. ארז צדוק, וכנרת בראשי, תודה רבה לך על הדברים המעניינים. תודה רבה לכם. כמו תמיד, המשך יום שקט. ארז, זהו, אנחנו מסיימים ממש בסיום. בואו נסכם את היום הזה, עוד יום פוליטי, ככה לקראת, מתכנסים לקראת הליכה לסוף השבוע. עם עוד שבוע שכולם לא מוכרים שום דבר. קורונה, קורונה, קורונה. יש לנו מעל 6,000 מאומתים הבוקר הזה. זהו, עד כאן הבוקר הזה. תודה, ארז. תודה לכם שהייתם איתנו כאן בבוקר טוב ישראל. המשיכו לצפות בנו יום מלא עם שידורים עמוסים, וגם יהיה מעניין היום בערוץ 20. המשך צפי המנה. יום טוב. המשך יום שקט. ביי.